אוקיי. אוקיי, אז חברים, אנחנו מתחילים אה, את המפגש קהילה שלנו החודשי בנושא אה, הסכמי שיתוף. אני זיו הדר ונמצא איתי כאן יניב טסיני. נעים מאוד. אוי, מדהים, אנחנו, ספר אנחנו, קצת על עצמך. מה? ספר קצת על עצמך. אנחנו נספר, בוודאי שנספר גם על עצמנו, אנחנו מסממת הנדל"ן, אוקיי? אז אני מתכנן ערים במקצוע שלי. אה, מומחה בקידום תהליכי תכנון. יש לי חברה של תכנון והשבחת נדל"ן. בין היתר אני גם יועץ לאגף מטרו של מנהל התכנון, ובעבר הייתי יועץ למנכ"לית מנהל התכנון וראש צוות הוועדה המחוזית בירושלים, וביחד עם יניב הקמנו את חממת הנדל"ן, שזה בית להשקעות נדל"ן חכמות בישראל. יש לנו קהילת משקיעים מאוד גדולה, ואנחנו מנגישים השקעות נדל"ן וקרקעות בעצם לקהילה שלנו. יניב, בוא גם אתה תספר על עצמך כמה מילים. אוקיי, אז יניב טסיני, אני מחבר משקיעים להזדמנויות נדל"ן, ואני מנהל ביחד עם זיו את החממה. אה, בסך הכל, המטרה שלנו זה להנגיש גם את הנושא של הנדל"ן, וגם להציע למשקיעים הזדמנויות אמיתיות שיש בשוק, אה, אבל הזדמנויות שהן לא על המדף, לא מוצרי מדף. אז זה כאילו המטרה של הקהילה הזאת. אה, אז אחרי שהצגנו את עצמנו, מה שמעניין אותי לראות אם אדיר הגיע, ואם כן, ערב אנחנו טוב, מה נשמע? נתחיל. היי, אדיר. אה, אז יאללה, פתחנו את הסשן. מעולה. אז בואו נעשה אני דבר נכון. כזה. בואו נשאל רגע, אתכם. רגע, אז נציג גם את אדיר, כי גם אדיר פה איתנו. ואדיר מזוז האלוף הוא בעצם העורך דין שלנו שמלווה אותנו בכל עסקאות הקרקע שאנחנו עושים, וגם כאן בהסכם שיתוף שאנחנו עושים בקדמת ביאליק. הוא העורך דין של הקבוצה. תרצה גם להגיד כמה מילים עליך, אדיר? האמת שאתה מחמיא לי יותר מאשר אני אחמיא לעצמי. אה, כמו שזיו אמר, דיר מזוז, בן 34, מתעסק בנדל"ן קרוב למעל 10 שנים כבר, קרקעות כמעט 7 שנים. אה, את זיו ואני מכיר בערך 4 או 5 שנים. 5? 4? 4 וחצי. אה, זהו, אני חי, נושם נדל"ן, נושם קרקעות, ואני מתרגש להיות פה. יאללה, גם אנחנו. באמת כיף לארח אותך, ויאללה, התחלנו. אז בואו תגידו לי, ותרשמו קצת תרשמו בצ'אט, תגידו לי אם מישהו יצא לו לקנות קרקע עם הסכם שיתוף, בלי הסכם שיתוף, זה מה שמעניין אותי. אם קניתם קרקע בלי הסכם שיתוף, תרשמו. אם קניתם קרקע בלי הסכם, גם תרשמו. מעניין אותי לראות או אם קצת. ירשתם, החזקתם לפני שנים, גם כאילו... כן, אם יש לכם קרקע עם הסכם שיתוף או בלי הסכם שיתוף, מעניין אותי לדעת קצת את ההתפלגות פה של החבר'ה שנמצאים איתנו. אה, ואחרי זה נוכל, ואחרי זה נוכל קצת להיכנס לעובי הקורה של הסכמי שיתוף. אז מה יש לנו? אוקיי, אז יש עם, בלי, כל הקרקעות בלי הסכם שיתוף. אוקיי, עם, מעולה. אז יש עוד אנשים? בוא נשאל אותך. אה, קנית בלי הסכם שיתוף, ב- איך הגעת לזה? אז יש אנשים שקונים בלי הסכם שיתוף, ויש אנשים שקונים עם הסכם שיתוף. חלקם באמת ירשו את הקרקע, חלקם קונים את הקרקע במודע בלי הסכם שיתוף, ומחכים אחרי זה להתחבר, ויש אנשים שקונים כי ההזדמנות הייתה טובה, קרצה להם, ואפילו הם לא ידעו את המשמעות של הסכם שיתוף. המטרה פה, בפאנל הזה, זה כדי להסביר קודם כל מה זה הסכם שיתוף, וההגדרה הראשונה היא למה צריך אותו. אז דבר ראשון, בוא תסביר לנו זיו, קודם כל מבחינתך, מה זה אומר הסכם שיתוף? אני אגיד לך מה, העניין עם הסכם שיתוף בעיקר תכף אדיר ייתן לנו באמת אולי את את המושג ההגדרה. המשפטי, ההגדרה המשפטית, מה זה הסכם שיתוף במקרקעין,
אבל כשאנחנו מדברים אצלנו על עולם הקרקעות, מה שמעניין אותנו באמת זה להגיע לסיטואציה שאנחנו מקבלים מגרש תמורה בשלמות, ודיברנו על זה קצת בהתחלה בשאלות תשובות. בסופו של דבר אנחנו רוצים להיות עם קרקע שאי אפשר לבנות עליה, אוקיי? איך אפשר לבנות על קרקע? יש מגרשי תמורה, זאת אומרת הקרקע חקלאית אתה לא, הופכת בעצם לשכונת מגורים ומקבלים איזשהו מגרש, זה מחולק למגרשים שעליהם אפשר לבנות בניינים. כדי שאפשר יהיה לבנות על המגרש הזה בניין, כל בעלי הקרקע צריכים בעצם, העתידיים של המגרש, צריכים להסכים על הבנייה הזאת, נכון? עכשיו תאר לעצמך מצב שהם לא מכירים אחד את השני, יכול להיות לך המון המון בעלי קרקע שונים שבכלל לא מקושרים אחד לשני, אולי לא קיים, אולי חלק גם, אתה יודע, נפטרו, יורשים שגם לא מודעים לקרקע שלהם, ואז ההתארגנות הזאת היא מאוד מאוד מסובכת ומורכבת וקשה, כשאין איזשהו גורם שמאחד אותם ומצליח בעצם לייצר את הדיבור הזה בין בעלי הקרקע ולהוציא את הבנייה לפועל, כן? זה, אוקיי, אז אתה מדבר על משהו כמו מנהלת של פינוי-בינוי כזה? זה אנלוגיה שהיא אולי היא נחמדה כאנלוגיה, אבל זה לא בדיוק על אותו עיקרון, כי פה בעצם אתה מדבר בעצם על שותפות בין בעלי קרקע, בסדר? כרגע כל אחד יש לו את החתיכה שלו והקרקע הבלתי מסוימת, ההתאחדות הזאת בין בעלי הקרקע, זה בעצם מה שההסכם שיתוף הזה עושה, כן? עכשיו המטרה שלנו כמשקיעים, כשאנחנו מגיעים בעצם לתוכנית, להיות מגובשים ביחד כקבוצה, וכקבוצה יש כוח בעצם לקבוצה לנהל את התהליכים, זאת אומרת מי שעומד בראש של הקבוצה, הנציגות התכנונית, יכולה לנהל את התהליכי תכנון בשם בעלי הקרקע, אוקיי? ולהגיע לסיטואציה ולמצב יותר חזק מול השמאים של הוועדה, שבסופו של דבר הקבוצה תקבל הסכם מגרש אחד בשלמות, או כמה מגרשים, או לחבור להסכמים אחרים, כדי בסופו של דבר להגיע למצב שיהיה אפשר לבנות את הקרקע. עכשיו, אולי באמת אדיר, תוכל ככה להגיד לנו במשפטית מה זה אומר ככה בהסכם שיתוף במקרקעין, שיהיה אולי קצת יותר בסיס מסודר לדבר הזה. יאללה, בואו נעשה את זה. אני חושב שקודם כל, אנחנו צריכים רגע לוודא שכולם פה מאופסים על המושג מושה. כולם פה יודעים מה זה מושה? אני בכל מקרה אסביר, סתם זה כדי להתחיל לגלגל את השיחה. מושה, בשורה, זה מילה מהשלטון הטורקים העות'מאנים, אני חושב שזה בטורקית, תבדקו אותי, אני לא בטוח, אבל המשמעות היא שזאת קרקע מרובת בעלים, ואין לאף אחד שום חלק מוגדר. זאת אומרת שכל גרגיר חול בקרקע שייך לכל הבעלים. תבינו כמה אתם שותפים, אין לכם שום חלק ספציפי, אתם לא יודעים, לא יודע, יש חלקה מסוימת, אתם לא בצפון, בדרום, אתם בהכל. עכשיו זיו נתן דוגמה על יורשים ולא מכירים ותושבי חוץ, אני לפחות עם אשתי לא מצליח, תמיד יש את השאלה מה נכין לשבת, לא מצליח, שני אנשים לא מצליחים, שלושה, אתם יודעים, תכניסו שני יהודים לחדר, קבלו 200 דעות, בסדר? תבינו רגע את הסיטואציה, חשוב לי שתבינו את הסיטואציה שאתם נמצאים בה, כשאתם במושה, בסדר? אי אפשר להזיז כלום אם אין מנוע, אין קטליזטור, אין משהו שדוחף את הדבר הזה לזוז לאנשהו. זה הסכם שיתוף, בסדר? בשורה, אני בכוונה מביא במשל ונמשל שיהיה פשוט להבין. ההסכם שיתוף הזה, זה בעצם שנכנסים שחקנים, הרבה פעמים המטרה היא שיכנסו אנשים עם אינטרסים זהים, בסדר? שיש להם אמונה בגורם או גורמים ספציפיים, וכולם בעצם, מה שנקרא, נותנים להם להוביל אותם. אז זה הסכם שיתוף ככה בגדול, בסדר? תחשבו על איזה בלגן שלם, ופתאום ההסכם שיתוף כאילו, וואו, יש מי שיקח אותנו, יש מי שיסביר לנו, והדבר הזה יכול למשוך אתכם בסוף למטרה הסופית, שכולנו כאן בשבילה, היא לפגוש השבחה, או לפגוש בנייה, או כל דבר בשלב שלו. אוקיי, אז בסדר. אז הסברת לנו בכללית מה זה הסכם שיתוף ולמה זה חשוב. אבל בוא תסביר לנו, אני שומע הרבה חברות שמפחידים אותנו, שחייבים הסכם שיתוף מהיום הראשון. קנית קרקע, אתה חייב את ההסכם שיתוף איתו ביחד. זה משהו שחייב אותו מהיום הראשון, אפשר לקנות אותו שבוע אחרי, חודש אחרי, שנה אחרי, או שזה חייב לבוא ביחד עם הקרקע. אז שאלה מצוינת. בסוף, הסכם שיתוף, אנחנו צריכים להבין מתי הוא נכנס
מתי החלק העיקרי שאני צריך אותו, בסדר? המהותי, בוא נגיד, מתי אני פוגש אותו. זיו תכף ירחיב יותר על מה שאני אסביר, כי הוא אה, מה שנקרא, הספציאליטה שלו זה התכנון, אבל בסוף, אנחנו בסוף רוצים להגיע, אם אנחנו קונים קרקע, או אם לא כל הקרקעות הן חקלאיות אגב, בסדר? שהיא לא זמינה לבנייה, או חקלאית, לא משנה, נסביר את זה בצורה פשוטה. אנחנו בסוף מגיעים, בסוף בהפשרה, לפני ההפשרה יש טבלאות של איזון וחלוקה. עכשיו, הטבלאות איזון וחלוקה האלה, אני לא רוצה להיכנס רגע לאגף התכנוני מדי, אבל בשורה התחתונה צריך להבין שהשמאי מתחיל לקבוע בסוף, יש לו טבלאות איזון וחלוקה וכל מיני כללים שהוא עושה וכולי, ובסוף יש מגרשים שהוא יחלק אותם והוא יעצב, בוא נגיד, את המגרשים מחדש, ופה האינטרסים שלכם נכנסים. אתם רוצים מגרש טוב, אתם רוצים להיות עם אנשים שיש לכם איתם איזושהי הסכמה, מה שדיברנו קודם, בסדר? ועוד כל מיני אינטרסים שזיו ירחיב עליהם, וזה החלק, בוא נגיד ששם אני חייב כבר להיות עם הסכם שיתוף. כמובן שלא נחכה לרגע האחרון, בסדר? אני לא אחכה לשנייה האחרונה, כי אני בסוף צריך לדעת שהם מקבלים אותי, לעשות את הבדיקות שלי וכו'. אז לשאלתך, בתשובה פותחת וברורה, לא צריך לחתום מיד על הסכם שיתוף, אבל כמובן שכבר צריך, בוא נגיד שקניתם ולא חתמתם מיד, זה לא אסון, אבל כמובן שצריך לחתום ולדעת בתקופה מסוימת מי מוביל, לאן יוביל, שאתם סומכים וכולי, ולא להגיע לרגע האמת ופתאום לא למצוא את עצמכם, למצוא את עצמכם באיזה מגרש על הפנים, עם אנשים שאתם לא מכירים, ומזה לא תצא, לא תצא הישועה, מה שנקרא, לא תגיע הישועה. אוקיי. אבל אם אני אקח את זה רגע לזמן המדויק, כאילו יותר, יניב, אה, כשתוכנית מופקדת להתנגדויות, כבר יש לה טבלאות איחוד וחלוקה. חובה, כאילו, על פי חוק, כדי שאנשים יוכלו להתנגד להקצאה שלהם ולטבלאות שלהם, בסדר? כששמאי בא ומכין את הטבלאות האלה, לרוב זה לוקח לו מספר חודשים, זה תוכניות מאוד מסובכות ומורכבות, לוקח זמן להכין טבלאות, כן? אבל בזמן הזה שהוא מתחיל להכין את הטבלאות, כדאי שהוא כבר ידע מי הם הסכמי השיתוף שקיימים במתחם. זאת אומרת, זה לא מספיק שאתה קיים עם הסכם שיתוף, אם ההסכם שיתוף או שהוא לא נרשם בטאבו, או מצטרפים אליו כל הזמן אנשים. זאת אומרת, הדבר הנכון כשהוא מכין את הטבלאות, יהיה בפניו את ההסכמים, והוא יוכל להתחשב בעצם בקבוצות ולשבץ אותם במגרשים, בטבלה שלו, בסדר? לרוב בעצם יש כמו קול קורא כזה, שבה הגוף המתכנן בא וקורא לאנשים לבוא להציג בפניו את ההסכמי שיתוף. זה בעצם הזמן שבו נקודת האל חזור, שהוא אומר, תציגו לי את ההסכמים עד תאריך כך וכך, כי אני הולך להכין את הטבלאות. הרי לא יכול להיות שכל הזמן יבואו וישגעו אותו וישנו לו בעצם את ההסכמים ואת האנשים ואת הטבלאות, אתה יודע, עד בזמן שהוא מכין את הטבלה זה לא ייגמר לעולם, כי כל הזמן נעשות עסקאות. אז זאת הנקודה הקריטית שלשם צריך כבר להיכנס להסכם. עכשיו, מה בעצם פה הבעיה? שאתה אף פעם לא יודע מתי היא קורית. כי זה לא... למה, אין לך אינדיקציה בכלל? כאילו, יש לך מה נותן לך, אינדיקציה, איזה אבל אינדיקציה? אתה לא יודע מראש מתי זה יהיה, כן? קח כל תוכנית. אתה לא יודע עכשיו אם זה יקרה עוד שנה, עוד שנתיים, עוד חצי שנה, עוד מספר חודשים. אז ברגע שתוכנית מתחילה כבר להתקדם, אם אנחנו רוצים רגע להיות על הצד הזהיר, תוכנית נכנסה בעצם לוועדה, כבר עמדה בתנאי סף, כבר רואים אותה משתקפת באקספלן, הולכת כבר לקראת דיון בוועדה המחוזית, כן? זאת אומרת, אנחנו מתחילים לראות שדברים מתחילים לזוז, אז אתה מבין שיכול לקחת עוד חצי שנה עד בעצם השלב הזה של הטבלאות, וזה הזמן שאתה צריך כבר להבין שאתה כבר בזמן פציעות, מה שנקרא, כן? אוקיי. עכשיו, אם אתה בתוכנית בסטטוס תכנוני שעדיין לא הוגשה בתוכנית, סטטוס תכנוני מוקדם, כן? כך מתחמים שאנחנו דיברנו עליהם הרבה פעמים, אתה קריית מדבר על ביאליק אפילו רחוקים? כדוגמה, מה? כמו קריית אתא? כמו קריית אתא, נכון, מתחמים שאתה בעצם עוד לא התחיל התכנון המפורט בהם, או שהתכנון המפורט רק ממש התחיל עכשיו, שהוא ממש בחיתולים, אז אתה יודע שיש לך זמן, אבל הזמן הזה מתחיל להיגמר לך, כן, עד השלב שבעצם התוכנית תוגש. אז זה תלוי מאוד בסטטוס, כן, אם אתה נכנס בסטטוס מאוד מוקדם, אז אתה לא באמת חייב להיות בתוך הסכם שיתוף, אבל איפה הבעיה? שאתה לא יודע איך תוכל להתחבר להסכמים ולאיזה הסכם תוכל להתחבר בסופו של דבר. זה בעצם למה משקיעים שהם יותר
נגיד את זה ככה, יותר זהירים, פחות רוצים להתעסק בזה, אז מעדיפים כבר לקנות עם הסכם שיתוף, ולדעת שהם בטוחים ומוגנים והם כבר בתוך התהליך. כי אחרת הם צריכים להתחיל לחפש לעצמם את ההסכם הזה ככל שהזמן מתקדם, ולא, ולא בטוח שהם יצליחו למצוא הסכם שהם או שיסכים לקבל אותם, או שהתנאים של ההסכם אולי לא יהיה להם מספיק טובים, זאת אומרת, אז כן יש פה השורה סיכון מסוים. התחתונה היא שדברים שעושים ברגע האחרון לא נראים טוב, בסדר? אתה לא ברגע האחרון מחפש ואתה לא יודע ואתה חותם, אתה צריך להבין למי אתה חותם, מה קורה, מה הוא עושה. הדבר הזה צריך להיעשות בשלב מוקדם בשביל הביטחון שלך, בשביל שאתה תבין מה קורה ולאן אתה הולך, אבל אין איזה עניין בדיוק עם החתימה. זה אין פה... שוב, אנחנו קצת כאילו יורים לעצמנו ברגל בפן, אבל זאת האמת, כאילו בפן המסחרי אני אומר, כאילו אתם, ברור לכולם רוצים נורא להחתים, אבל האמת היא שלא יקרה כלום אם זה לא יהיה צמוד לחתימה, ואפילו סקופ קטן, יכול להיות שזה לטובתכם, נדבר על זה אחר כך בהמשך השיחה. אוקיי, אז דיברנו בכללית על ההסכם שיתוף, וזה חשוב, וגם הזמן שכדאי להיכנס. אבל מה הסיכונים? בן אדם נכנס עכשיו, והיה לנו מקרה כזה, זיו, להזכירך, לא מזמן עם משקיעה, שנכנסה, מה הסיכון שבן אדם נכנס אחרי איחוד וחלוקה, והוא בלי הסכם שיתוף, אוקיי? אז מה יכול להיות, לאיזה מצב הוא יכול להגיע? כאילו מה ה-worst case? שהוא יקבל מגרש אחר, אז בסדר, אז הוא יקבל מגרש אחר, ואין לו שם הסכם שיתוף. יש עוד דברים? תראה, קודם כל זה פוגע לו בשכירות המיידית של הנכס שלו. כי אם יש עכשיו מגרש, שהמגרש הזה הוא לא תחת הסכם שיתוף. עכשיו, לפעמים מגרשים, אנחנו בבנייה צפופה, בנייה רוויה, זה יכול גם להגיע ל100 בעלי קרקע וגם יותר. הם לא מאוגדים ולא מאוחדים, ואתה עכשיו בטבלאות בתוך מגרש כזה. אתה תחשוב פעמיים אם לקנות קרקע כזאת, כי אתה אומר, אוקיי, איך בעצם המגרש הזה יגיע להסכמות, ואיך בעצם הוא יבנה. וזה זה גם דוחה את הפך להיות, הבנייה, ברגע שזה דוחה את הבנייה, זה גם מוריד את השווי, כי כשאתה תחשוב אם לקנות מגרש כזה, אתה אומר, אוקיי, מתי אני אוכל לממש אותו בכלל? אם בכלל, אז גם השווי ייפגע. זאת אומרת, יש כאן בעיה. יש פה בעיה משפטית, כי בגלל שאין עכשיו את ההסכם, אתה צריך לארגן את כל 100 האנשים האלה. אוקיי, וגם זה, אתה גם מועד לפירוק שיתוף, ושיקנו אותך בזול, כי אתה לא מורכב משום דבר, בסדר? זאת אומרת, אני רוצה רק לחזק את מה שזיו אמר, בסוף שאתה עם הסכם שיתוף, מי שקונה ממך לדוגמה, הוא קונה רכב עם מנוע, בסדר? בוא נגיד את זה, הדבר הזה נע, הוא מתגלגל, יש לו התחלה ויש לו סוף, בסוף, אם הכל עובד כמו שצריך. כשאתה בלי הסכם שיתוף, מלבד זה שאתה קונה רכב לצורך העניין בלי מנוע, שהוא לא יזוז לשום מקום כי אין לאן לזוז, יקנו אותך מאוד מאוד, מאוד, ייתכן שיקנו אותך מאוד בזול, כי הזכות שלך לא שווה הרבה, כי אין לך הרבה לעשות איתה. נכון, והפירוק שיתוף זה נקודה שאולי גם כדאי לגעת בה. נכון. מה בעצם המשמעות של דבר כזה, אם עכשיו כל היחידים לא יכולים להתאגד ולא מוכנים להוציא בנייה, בעצם כל אחד מהם יכול להגיש בקשה לפירוק שיתוף, ואז מה בעצם המשמעות הדיר כשזה קורה? בגדול מממשים או בעין, זאת אומרת, או שמקבלים חלקים, זה פחות רלוונטי בדברים האלה, כי עדיין לא צריך כלום, תקבל חתיכה שלא תוביל לך לשום מקום, או במכירה, לרוב זאת תהיה מכירה, בסדר? אפשר למכור אחד לשני, או לגורם זאת אומרת, חיצוני. מכירה כפויה בעצם, שבית המשפט בדרך מכריח אותך כלל, אם אין איזה למכור. שחקן בדיוק רציני בחבר'ה במגרש הזה, בדרך כלל לא יהיו שחקנים רציניים שיהיה להם קרקע שהיא לא מורגדת ולא יתארגנו על עצמם, תראו את זה לצד שלישי. לא במחיר שהייתם אמורים לקבל, אם הייתם מאוגדים בהסכם שיתוף טוב ובמגרש, ואם ההסכם שיתוף שלכם היה ערוך נכון, אז מגרש היה אמור לקבל הסכם פרטני, ושורה תחתונה, הפסד כספי גדול. קיצור, זה פירוק שיתוף אוקיי, אז דיברנו על הסיכונים האלה, בסיטואציה שזה הזאת. באמת, הם יכולים לקבל זכויות במגרש של 100 בעלי קרקע, וזה סיפור משפטי. אבל יכול להיות שהם יקבלו, לא במגרש אחד גם, שהם יקבלו זכויות בכמה מגרשים? על פניו יכול להיות סיטואציה כזאת, בטח, כן. הרי השמאי, מה הוא עושה? הוא בא ובודק את השווי שלך במצב הנכנס, ומה השווי שלך במצב היוצא. עכשיו, השווי שלך במצב היוצא, הוא לא חייב להכניס את כל השווי הזה במגרש אחד, הוא יכול גם לתת לך את התמורה הזאת בכמה מגרשים שונים. עכשיו, במיוחד אם אתה לבד, אז אתה עכשיו צריך להגיש את ההתנגדות, ואתה בעצם צריך לדאוג לעצמך, לעורך דין, לשמאי, להגיש התנגדות נגד בעצם הטבלאות. להבדיל אם אתה חלק מקבוצה, שהקבוצה בעצם דואגת לדבר הזה, כן?
אני לא אומר שזה לא יכול לקרות גם לקבוצות, זה גם יכול לקרות לקבוצות, אבל קבוצה תדע להתמודד עם זה בצורה יותר טובה, גם בהידברות מראש עם ה... אבל אם אתה ערני, בסוף בדיוק. השמאי אין לו אינטרס לעשות טעות בסוף, כן? אתה לא רוצה לפצל זכויות, אבל אם אין מי שישים את הזרקור, שוב, הכל מתחיל בזה, מה זה הסכם שיתוף? זה שיש מישהו, יש גוף שהוא אחראי, והוא יושב לשמאי כאן, ואם הוא חזק אז הוא יושב לו כאן, ואני יכול לתת עוד הדגמות לכמה השמאי חזק, כמה הגוף שתבחרו בו חזק. השורה התחתונה היא שאתה צריך מישהו, שזה מה שהוא עושה, והוא יושב עליו, והוא דואג לאינטרס שלכם. כשאין אותו, פחות טוב, זה נורא פשוט, אני בכוונה עושה את זה ברמה הכי פשטנית שיש. כן, אני מבין שאתה מנסה לפשט את זה, אבל דווקא אני מנסה להסביר את אתה הבעייתיות. מנסה לסבך את זה. לא, טיפה, טיפה, כי אנשים לא מבינים את המשמעות של הסכם שיתוף, שאנחנו דיברנו לפני רגע, פיצול זכויות, בן אדם בלי הסכם שיתוף, אין לו מישהו שיגן עליו, אין לו עורך דין, אין לו את הנציגות התכנונית, כן, יכולים לזרוק אותו במגרש יכול להיות. תמורה, שאריות כאלה, עם עוד 100 חברים, זה במקרה הטוב, ואז הוא צריך לארגן את כל ה100 אנשים כדי להוציא את זה לפועל. אבל בוורסט קייס, לפי מה שאני מבין מזיו וגם ממך, יכולים לתת לו גם זכויות אחרות, חלק בבניין הזה, חלק בבניין הזה, ואז בכלל לסבך אותו, זה כאילו, זה ממש יכול להיות קטסטרופה. עכשיו, בוא נדבר, אוקיי, אז דיברנו על דברים וסכנות, אבל בוא נדבר רגע, מה שמעניין אנשים וגם אותי, כל העניין הזה של הסכם שיתוף, בוא תסביר לנו, אדיר, כאילו מבחינת המנגנון, מה זה אומר? איך זה מתנהל? מה זה, טוב. מה יש שם? אספה, כל הזמן שומעים אספה, נציגות, כל זה, בוא תסביר לנו קצת. כן, אוקיי, טוב. תראו, בגדול, כל מי שפה אי פעם פתח חברה, יש אספה כללית, נכון? ככה מקבלים החלטות. בסדר, יש דירקטוריון, ויש את האספה הכללית. אני בכוונה נותן מושגים כדי שנוכל להקביל שיהיה נוח להבין. בכל הסכם שיתוף, יהיה לנו נציגות, שזה חבורה שתיבחר, צריך מספר אי-זוגי כדי שיהיה נוח לקבל החלטות, בסדר? 3 או 5 נציגים, בדרך כלל זה בעלי כישורים, אם מהנדס קנה, עורך דין קנה, מישהו מתחום הקרקעות שמתעסק קנה, חבר'ה שיכולים באמת לקדם ומביני עניין, בדרך כלל לוקחים על עצמם את הדבר הזה. זה בדרך כלל חבורה של 3 אנשים שתקבל החלטות שאנחנו נגדיר אותן בהסכם כהחלטות לא מהותיות. בסדר? מה זה אומר לא מהותיות? סתם, אם צריך יועץ מסוים, מהלך מסוים קטן, תשלום עד גבול מסוים, לא דברים מהותיים, בסדר? זאת הנציגות, היא תקבע את הדברים הקטנים. יש לנו את האספה הכללית, זה לדברים מהותיים, כמו לדוגמה, אחרי בעזרת השם שיש לנו תוכנית מפורטת וצריך להחליט איך מממשים את הקרקע. לא ניתן 3 אנשים להחליט להם, בסדר? סתם דוגמה. האספה הכללית מקבלת החלטות הרות גורל. מה זה האספה הכללית? ממש מכנסים את כל השותפים וממש מצביעים. זאת אומרת, קו המנגנון, לא חשוב, לא ניכנס איך נעשה. בעידן היום הטכנולוגי עושים את זה הרבה באמצעות זום. אגב, כאן יכול להתרחש אספה, בסדר? נראה אנשים, לא יודע, ענבל תצביע וניב יצביע וויקטור יצביע ודניאל יצביע ומישהו יערוך פרוטוקול וקבל את ההחלטה. זאת האספה. זאת אומרת, יחד איתם עובדת הנציגות התכנונית או המנהל או איך שהיא תוגדר, לא משנה איך שמגדיר, כל אחד מגדיר בהסכם שיתוף איך שהוא רוצה, אבל שזה בעצם הגורם המייעץ, בסדר? זאת בעצם החברה שהיא תלך והיא תעבוד מול השמאי בטבלאות איזון וחלוקה, והיא תייעץ בהתנגדויות ותגיד איזה יועצים צריך וכולי, וזה בעצם הקטליזטור שעליו אנחנו בונים, שבאמת יביא לנו את התוצאה הטובה בסופו של יום. ככה בקצרה, אלה אז הגורמים, רגע, הרוח עכשיו שאתה החיים. מדבר על הנציגות הזאת, הרבה מדברים שחייב עורך דין בנציגות, כאילו הוא חייב להיות, זה אתה חייב מדבר להיות, על הנציגות התכנונית, תבהיר, כן, כן? הנציגות התכנונית, האם זה חייב כביכול להיות עורך הגוף דין? המנהל, נקרא לו לצורך העניין, כן? אוקיי, אז, אז, תמשיך, סליחה. אז השאלה היא, זה חייב להיות עורך דין? זה יכול להיות שמאי, זה יכול להיות מתכנן ערים, זה יכול להיות... האמת שצריך להיות אדם שמבין תכנון ובנייה. אני לא מתבייש להגיד, עם כל ההבנה וכל הידע שיש לי, שזיו, בעיניי, יכול לתרום הרבה יותר ממני, כמובן בשילוב ולא נוריד, אבל מתכנן ערים שהיה שם וישב שם וכולי, יתרום לא פחות מעורך דין. הגוף לא חייב להיות טייטל כזה או אחר, הוא צריך לדעת בסוף להביא את הסחורה, בסדר? צריך לדעת לדחוף ולהביא את כאילו, המגרש זה שרצינו, את העניין, הזכויות אין שרצינו. הגדרה. עכשיו יותר מזה, יניב, הרי אנחנו מקדמים תוכניות, כן? אנחנו מנהלים פרויקטים בתכנון. בסוף כשאתה צריך איש מקצוע ואתה צריך איזשהו בעל מקצוע כרגע עם שאלה מסוימת, אז הקבוצה
תדע לקחת את בעל המקצוע הזה. ברגע שהקבוצה גדולה, זה גם מתחלק על הרבה בעלי קרקעות, וזה לא עלויות גבוהות. כן, אם עכשיו צריך שמאי להגיש התנגדות לתוכנית, אז הקבוצה תדע לקחת אותו. זאת אומרת, אנחנו נדע להניע את התהליך הזה בעזרת אנשי מקצוע, אם צריך אותם. אבל צריך להבין את התהליך ולדעת איך הוא מתנהל. זה בעצם החשיבות הכי גדולה. זה לא חייב להיות איזשהו איש מקצוע עם טייטל מסוים, אבל זה אנשים שיודעים איך התהליך מתנהל ויודעים עם מי לדבר, ואיך להניע בעצם את התהליכים ואיך לגרום, לשמור על האינטרסים של הקבוצה שלהם, נגיד את זה ככה. אוקיי, אז דיברנו על הסכם שיתוף, אני אפילו לא יודע כאילו אם כדאי להיכנס להסכם ניהול, שזה משהו אחרי, שממה שאני מבין, וממה שהרבה אנשים מבינים, זה שתי הסכמים שונים, שכאילו הסכם אחד זה בכלל מדבר עד ההפשרה, והסכם אחר זה בכלל משהו שהוא יכול להיות רק אחרי ההפשרה, משהו ש... אתה כן אבל נוגע בנקודה חשובה שאולי כן צריך לדבר עליה. גם אחת השאלות שעלו מקודם זה איך בעצם נזהרים שההסכם הזה של ההסכם שיתוף והניהול לא ייחשב כבעצם התארגנות לבנייה. שהתארגנות לבנייה כמו קבוצת רכישה יכולה להיות עם מיסוי מאוד גבוה, ואיך בעצם מונעים שזה יקרה. זאת אומרת, זה אולי באמת הנקודה שכדאי לגעת בה. רגע, רק אני רוצה שנייה לפני הנקודה של המיסוי וכולי. הסכם ניהול הוא שייך לכל החלקים. בסוף מה שמעניין אתכם בהסכם ניהול, שם אתם רואים בדרך כלל את המספרים, בסדר? שם המספרים מתחבאים, מה משלמים, לפי מה משלמים, איך זה נגזר, איך הם גוזרים, שם זה קורה, זה גם בשלב שלפני האיחוד וחלוקה, בסדר? גם שם יש אלמנט ניהולי, בסוף המנהל עובד ועובד מול השמאי ומושך למגרש, מגרש תמורתו וכולי. אז חשוב להבין שנייה שזה גם בשלב הראשוני, בסדר? הוא רלוונטי לכל אורך ההליך, גם הסכם שכר טרחה של עורך דין רלוונטי. בסוף מעניין אתכם כמה אתם מוציאים, והמספרים בדרך כלל נמצאים, לא מתחבאים שם, נמצאים שם. אם הם מתחבאים זה אוקיי, לא טוב. אז נגענו קצת, בוא רגע, תגיד אז כן, לנו. אז אתה כן רוצה לדבר, אתה מתכוון למקרים שראינו שבעצם הסכמים כאלה היה בהם דילול זכויות, למשל, שהניהול היה כאילו בזכויות בנייה? אתם יצא לך רוצים לראות דברים כאלה? נתחיל לדבר על המוקשים? כן, כן, נראה לי שכדאי. יאללה. תראו, בגדול, אתכם מעניין להבין, אני אומר, תשמעו, אופי הסכם השיתוף, בדרך כלל כמעט אני לא מחטיא, הוא לפי אופי היזמים שלו. מה זה אומר? לא יודע מי מכם יודע, רגע בוא נסביר שנייה. דיל, אתה רוצה רגע להסביר שנייה על דילול זכויות? כמה מילים ברמה התכנונית רגע? זיו, אתה שומע? נתקע, לא נראה לי חשוב, אז אני אסביר. נראה לי קפל מה זה עליי. דילול זכויות? אנחנו הרבה פעמים נכנסים להשקעה למגרש בשלבים שהזכויות הן, סתם דוגמה, רוצים לבנות 10,000 יחידות דיור, בסדר? וככל שהזמן דברים מתגלגלים וכולי, פתאום רוצים לבנות 15,000 יחידות דיור. אתם, הזכות שלכם, ה-X שלכם, קונה היום X וחצי, הוא שווה יותר, בסדר? כי מה ש10,000 יחידות דיור, יש לכם קרקע שהייתה צריכה להבין, נניח, סתם, חישבתם, שוב, אנחנו לא באמת יודעים, אבל פחות או יותר יחידה, אז עכשיו הדבר שלכם שווה יחידה וחצי, הקרקע שלכם. באות חברות, ושמות לכם סעיף, ואומרות, אתם שומעים, אם יהיה עניין של הזכויות, מה שנקרא, יגדלו, אנחנו רוצים חלק. אנחנו לא אוהבים את הדברים האלה, מציעים גם לכם לבדוק ולברר שאין את הסעיפים האלה. אז זו דוגמה אחת לסעיף שהוא מוקש, שצריך לשים לב ולהחליט אם רוצים לחתום על דבר כזה. יש כל מיני, יש סעיפים למשל שעורכי דין, בסדר? רגע, בוא שנייה נתעכב שנייה על העניין הזה של הדילול אוקיי. זכויות. כי בעצם אני אגיד לך מה הבעיה פה המרכזית בינינו. שכשאתה קונה קרקע, אחד הדברים, האפסייד המשמעותי כשאתה בא ומשקיע בקרקע, זה בעצם העניין הזה שככל שהזמן עובר, הזכויות גדלות. ואתה בעצם רוצה להרוויח על הקרקע שלך את כל הזכויות שלך. זאת אומרת, אם הקרקע עכשיו נתנה לך 100 מטר דירה, אז זה מה שהרווחת. אם הקרקע עכשיו, הזכויות גדלו וקיבלת עכשיו 200 מטר זכויות בנייה, שאולי יתפצלו לדירה וחצי או לשתי דירות, זה בעצם הרווח שלנו כמשקיעים לאורך זמן, ליהנות בעצם מהגדלת זכויות של הקרקע. כשבאה החברה, ובעצם בתוך ההסכם ניהול שלה, נוגעת בזכויות בנייה האלה, בעיניי זה כאילו משהו שהוא אסור לעשות אותו, ואסור גם להיכנס להסכמים כאלה. זה משהו ממש צריך לשים לב אליו, כי זה פוגע לכם בעצם בזכות הבסיסית שלכם, הזכויות בנייה הם שלכם,
אוקיי? כמו שהיא לא תשתתף איתכם במקרה שהתוכנית תתעכב או שתקבלו פחות זכויות, אף אחד לא יבוא ויפצה אתכם. ככה אני לא מצפה שיגעו לי בעצם בזכויות העודפות. השאלה, אדיר, אם זה בכלל, איך זה חוקי? כי זה קרקע שאני קניתי, אוקיי? ומכוח הקרקע שאני קניתי, אז אמור להיות לי זכויות, והם כאילו לוקחים לי את הזכויות העודפות. מוכן, אתה חותם. אתה כן, נותן אז להם כאילו, לא, אני אומר, סבבה, אני חותם, אז זהו, זה כאילו, בגלל שאני חותם, אז יש, יכולות להיות מורכבויות ויכולות לעלות טענות לכאן ולכאן, אבל בסוף ברמה המשפטית הטהורה, כן, אם אתה מוכן, מה שנקרא מוכר ברצון וקונה ברצון, אתה נותן לי את הזכויות שלך, יאללה, מותר לך. לא כדאי לך, אבל אתה יכול לעשות את זה. אבל אנשים לא תמיד מבינים, כי זה הסעיפים האלה בדיוק מתחבאים מה הנקודה? מאחורי איזשהו סעיף קטן, מה ואף אחד לא הנקודה? הבין מה הוא אתה חתם. שם הסכם שיתוף, מכרו אתה לך נותן זכות לבן אדם, לדירה, יחידת דיור, אתה מבין? אתה מוריד לבן אדם בלוק כזה, בסדר? כמו ערימת דפים למדפסת פעם, הכוח אמר לי, אני מרגיש כאילו הביאו, כאילו אני צריך להכניס את זה, אני לא מאמין שכתבו, בהכל כתוב דברים. העניין הוא בסוף, שאתה אפשר, אני יכול להכניס שם שאתם קוראים את אבא שלכם ואמא שלכם ואתם תמכרו לי את הבית, העניין הוא שצריך א', לסמוך וב', לבדוק, בסדר? תבדקו מה שאתם חותמים עליו, זאת אולי העצה הכי טובה שאפשר לצאת מכאן הערב, כי כן, ההסכמים האלה גם ככה, התחום הזה דורש הרבה מאוד מאוד הבנה, המון הבנה, ועל ההבנה הזאת מצרפים לכם מסמכים שמנים וגדולים, אה, שגם אם הייתם מבינים בתחום, לקרוא את הכל זה בלתי אפשרי, זה קשה. אוקיי. אז בוא תגיד יצא, לנו, מה שנקרא, דיברנו על העניין הזה של באמת, על דילול זכויות. איזה עוד מוקשים? איזה עוד מוקשים כדאי להיזהר מהם? קודם כל עמלות גבוהות. אתם קונים עכשיו באזור מסוים, תבדקו מה מציעים, כמה מציעים לכם, בסדר? ומה דורשים. יש עמלות ניהול לפעמים שהן אסטרונומיות, פשוט כי זה נובע עוד פעם מחוסר הבנה של אנשים. וגם אין אז הגבלה, כאילו הם יכולים לקחת איזה עמלות, זה כאילו עניין שוב, מסחרי לגמרי. בסוף יש הגבלה כלשהי שצריך להגיד, אם משהו קיצוני והוא לא שייך בשום צורה, ולא ייתכן שמישהו באמת היה משלם וכולי, אבל זה לא הדברים, כי, כאילו, זאת אומרת, אפשר לקחת הרבה יותר אחוזים ממה שלוקחים שחקנים אחרים בשוק, וצריך להכיר את הדברים, זאת אומרת, אני לא אומר לכם שוב, אם, לא יודע, יש איזה יזם שמבחינתכם הוא, לא יודע מה, הוא והוועדה ככה, והוא עושה ככה, ויש לכם מגרשים, אני לא, תשקלו, תחליטו למה אתם משלמים, זה שלכם, אתם מסחרים. אבל להבין, כי אנשים לפעמים נכנסים להסכם שיתוף, ואומרים לי, כן, תשמע, כן, ביקש ממני 8%, זה כל מיני מספרים שאתה... אז זה העניין, שאנשים לפעמים לא מבינים, הם נכנסים, קונים קרקע, נגיד הקרקע עלתה זול, וההסכם שיתוף באמת אחוזים כאלה גבוהים. אז הרעיון עצמו, וזה גם משהו שאם יצאו מפה, מהמפגש הזה, שיבינו שאת המספרים האלה צריכים להכניס לתוכנית גם, ולהבין בסוף כמה משלמים. כמה משלמים בהסכם שיתוף, כמה משלמים בבנייה, כמה אם ממשיכים, וצריך להכניס את הכל ולהבין אם זה כלכלי להם, ולא רק כמה עולה לנו הקרקע בהתחלה. אז זה מאוד מאוד חשוב, ומעבר לזה, איזה עוד דברים, בן אדם עכשיו מהשורה בא להסכם שיתוף, איזה דברים הוא צריך לשים לב אליהם, שהוא לא ייפול, שהוא לא ייכנס ולא יהיה לו איזשהו מוקש. אז דיברנו על עמלות, דיברנו על דילול זכויות. אפשר לתת דוגמה, גם הייעוץ המשפטי צריך לשים לב. בסדר, יש לפעמים הסכמי שכר טרחה, יצא לנו לראות כמה וכמה כאלה, שאומרים לך, תראה, בעתיד, שאתם תבחרו יזם, לא מספיק שאני מייצג אתכם, בסדר, גם היזם יהיה לקוח שלי. עכשיו, מה זה עושה? זה נועל לכם, לא יודע כמה מהיזמים שיגידו לכם, כל הכבוד שאתם, יש לכם קרקע, לא יודע איפה היא נמצאת, והכל. אני עובד עם העורך דין שלי. ובעצם, בשמירה על האינטרס של העורך דין, חתך לכם אחוז מסוים מיזמים שיכולות לכם הצעות מצוינות. אגב, הרציניים שבהם הרבה פעמים לא מוכנים לקחת עורך דין אחר. הם אוהבים את הדיר. סתם, לא, הם אוהבים את מי שהם אוהבים. והם רוצים ללכת איתו. בסדר, אתם בסוף צריכים להבין, ההסכם הזה, הסכם שיתוף הזה, זה לא חתונה קתולית, אבל זאת חתונה לתקופה, וחשוב מאוד שתבינו שהגורם שאיתכם, אתם סומכים עליו שהוא הגון, כמובן בראש ובראשונה שהוא הגון, ומקצועי. בסדר, אז שוב, הדברים האלה חייבים ללוות אתכם, כי כמו שנראה הבן אדם, ככה נראה הסכם שיתוף שלו, תבדקו אותי. אוקיי, אז הבן אדם, החברה, תבינו רגע.
אז הבאת פה סעיף שאני לא יודע כמה אנשים מכירים את זה, אז כאילו, לשים לב שבהסכם הוא לא כובל, העורך דין לא כובל אתכם עתידית, שככה היזם לא יהיה מחויב לעורך דין. כאילו זה אומר, אם אתם חותמים על סעיף כזה, זה אומר שממש תגיעו כבר לשלב של בנייה, אתם, היזם יהיה מחויב לעורך דין הזה, יצטרך לשלם לו. זה משהו כזה בעייתי, שיכול באמת להפיל עסקאות ולתת לכם הצעות גרועות, וגם בשווי. בסוף זה השווי של הקרקע שלכם. אז זה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב. אני אה, רוצה שניגע קצת במנגנונים של הסכם שיתוף, כי יש פה גם הרבה שאלות בצ'אט שאתם לא רואים כרגע, על איך בעצם מתקבלות החלטות, מי מחליט מה קורה, זאת אומרת, האם נציגות יכולה להחליט בשביל כולם, איזה החלטה דורשת אולי החלטה של רוב בעלי המגרש, ומה קורה סתם בצורך העניין שחלק רוצים לבנות, חלק רוצים למכור, או שרוצים להתחבר להסכמים אחרים. איך המנגנונים האלה בנויים כשזה בצורה בריאה, איך זה בנוי שבעצם בעל הקרקע אומר, אוקיי, נתתי פה את הקרקע שלי ועכשיו אני לא יודע מה יעשו לי איתה, כאילו אולי בעצם הם ימכרו לי אותה, אולי בעצם הם יחליטו דברים שלא לא מוצאים חן בעיניי. אז בואו שנייה ננסה רגע להסביר איך זה בעצם בנוי המנגנונים האלה. אז בגדול דיברנו על זה קודם, ואולי קצת בצורה לא רחבה מספיק, נרחיב את זה שוב, אני אחזור על מה שאמרתי ואני אנסה להרחיב את זה. יש לנו בסוף את האספה הכללית, שזה בסוף כל השותפים, בסדר? בהסכם שיתוף. יש לנו את הנציגות שנבחרה, שזה 3 או 5, בדרך כלל 3 חברים, שהם בעצם עושים תכף רגע ניגע במה הם עושים, ויש את הנציגות התכנונית. כמו נציגות נציגות של פינוי התחדשות בינוי. עירונית, מי בהתחדשות שמכיר. עירונית, כן. הנציגות. בסוף, המטרה היא, רגע, אני רוצה להסביר ברמה המהותית, ואז אולי ניגע בדברים ספציפיים. המטרה היא שהנציגות תהיה כמו איש קשר. בסדר? דוגמה, אשתי מטפלת בגן של הבת שלי. אין לי מושג מה היא צריכה להביא, אני לא יודע מה היא צריכה לעשות, אני לא יודע כלום, אין לי מושג. תחשבו על זה רגע, היא שם, לא יודע איזה תיק היא צריכה, חסר טיטולים, לא יודע מה. הנציגות עושה את כל הניואנסים הקטנים, ש, שאנחנו נקרא להם קטנים רגע, הם לא תמיד כל כך קטנים, אבל הם לא מהותיים מאוד. זה בעצם ועד הבית, הוועדה בדיוק, בול, המארגנת. דוגמה יותר טובה. שהדברים יתפקדו. ועד הבית לא יכול לא לקרוא לכם להצביע על מעלית חדשה, הוא לא יכול לא לקרוא לכם להצביע על, לא יודע, איזושהי החלטה שיש בה עלות של פתאום 50,000 לבן אדם, הוא לא יכול לעשות את זה. מה שהוא יכול לעשות, זה אם צריך להחליט שצריך עורך דין, עכשיו אנחנו מסמיכים מראש עד איזה סכום הוא יכול להוסיף ומה הוא צריך וכולי, הוא יכול לאשר כל מיני דברים שברמה, בהשפעה שלהם על חברים היא לא מהותית. בסדר? אני רוצה רגע שתבינו, נכון שיכול להיות עכשיו שאנחנו נצטרך לצאת לאיזושהי התנגדות גדולה ונרצה להביא, לא יודע, שמאי מטעמנו והוא עולה 50,000 שקל. בסדר? אני מפריז, כן? בדרך כלל זה לא, אבל נניח שזה מה שהוא עולה. אם אנחנו בהסכם שיתוף שיש בו סתם 1,000 אנשים, סתם אני מגזים, או 200 אנשים, העלות היא זניחה. עכשיו, אני לא מזלזל בה חלילה, אבל אנחנו ניתן לנציגות שבחרנו בה להחליט את ההחלטות. אבל אנחנו לא ניתן לנציגות להחליט, לדוגמה באיזה קבלן לבחור, או בכלל איזה מתווה ללכת למימוש קרקע, בסדר? אנחנו לא ניתן להם להחליט, כי אולי דוד שלו זה אבי בנייה או יוסי בנייה, לא נשאיר את זה בידיים אבל שלהם. גם השאלה הגדולה, שבסופו של דבר, מה עושים עם הקרקע? זאת אומרת, אז יש אני אומר, כמה אפשרויות. אז המתווה מימוש, אתה צודק, לדוגמה, לאן נלך, בסדר? יש עסקאות קומבינציה, יש שירותי בנייה, יש, לא משנה, בסדר, כל מיני דרכים כאלה ואחרות לממש, למכור את הקרקע. הדברים המהותיים באמת אנחנו משאירים, זאת אומרת אנחנו נרצה לוודא, ככה זה ברוב ההסכמים, שאתה כשותף, מה שנקרא כל אחד לכל אחד. זה בגדול. אז בואו נעשה רגע סדר. הנציגות רגע, לפני זה, שמארגנת, רק סליחה שאני מפריע לך זיו, והנציגות התכנונית כמובן, שהיא בעצם הקטליזטור המקצועי של האירוע, יש לו את הסמכויות המקצועיות. בסדר? זה מוגדר מאוד. מה בסמכותו, מה הוא יכול לקחת אליו ואיך, ומה האחריות שלו, ולמה בעצם משלמים לו. בסדר? סליחה שהפרעתי. אז כל החלטה גדולה בעצם למצב הקרקע, האספה הכללית, שזה בעצם האספה של כל בעלי הקרקע, הם צריכים לקבל את ההחלטה הזאת ברוב מסוים. חיובי. וההחלטות האלה של הרוב, בגלל שהם כולם חתומים בהסכם שיתוף, מחייבות את הכלל, כן? חד אה, משמעית. אתם לוקחים על עצמכם בסוף, יכול להיות שמשהו אתם תרצו את קבלן א', והאספה הכללית תצביע על קבלן ב', מה שנקרא, כל הזה, זה יום הבוחר, הוא בחר וממשיכים הלאה, צריך להבין שזה האירוע.
אוקיי, אנחנו מדברים על 51% או איך זה הולך? 51, 51. 51%, אוקיי, שוב, ככה נראים ההסכמים שאני עושה, אני חושב שזה מה שצריך להיות. כן, אוקיי. אה, יש, יש עוד שאלות על זה מהצד של המנגנון, נגענו, בוא נחזור רגע לעניין, דיברנו על שאלתם על כל, המיסוי, יניב, אם אתם רוצים לחזור לשם, איך נזהרים אולי? אז כן, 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 דיברנו על כל הדגלים האדומים. בוא נעשה רק סדר, באמת, באמת בסעיפים, ותיתן לנו גם את הסעיף הבעייתי הזה, באמת, של המיסוי, אם תוכל זה להגיד. לא סעיף, אלא כמה בעצם דברים שיוכלו לשמור עליכם, לא משנה באיזה הסכם שיתוף שלא תחתמו, אני רוצה שתשימו לב, כדי שבסוף הקבוצה הזאת לא תיחשב כקבוצת רכישה. לפני שנסביר איך נזהרים מהאירוע הזה, אני רוצה שתבינו את המשמעות שלו. אם אתם מוגדרים כקבוצת רכישה, מוסיפים לכם מע"מ ומס רכישה על דירה גמורה. בסדר? תבינו, זה שמיים וארץ, זאת אומרת, זה מיסוי כאילו קניתם דירה, ומע"מ על האירוע הזה. זה לא מעט כסף, וזה משנה דרמטית השקעות. אז זה לגבי, ולמה שנוגדר כקבוצת רכישה? באיזה זה סיטואציה? בדיוק, זה לגבי מה נזק אם נוגדר. עכשיו, ממה צריך להיזהר? יש כמה תנאים בסוף בפסיקה ובחוק למה זה קבוצת רכישה ואיך מסתכלים עליה. בסוף, כן, יש איזשהו פלוס שהקרקעות שמתעסקים בהן לא מופשרות לבנייה, וזאת טענה מאוד חזקה בראש ובראשונה, שרגע, סטופ, חכו, אנחנו בכלל לא עברנו שלב של הפשרה, אז על מה מדברים? זה חשוב להבין שנייה את הרמה, איפה אתם נמצאים. אבל, בשורה התחתונה, בבדיקה שרשות המיסים עושה, האם אתם קבוצת רכישה או לא, היא בודקת כמה דברים. היא בודקת אחד, האם היה תנאי בחוזה, וזה שאלת על הסמיכות של ההסכם שיתוף, יניב, האם היה תנאי שחייב לחתום על הסכם שיתוף כדי להיכנס לחוזה? זה אחד. קודם כל, מי שלא חתם מיד, בעיה אחת פתרתם. לא הייתם חייבים. בסדר? זה נושא אחד. שתיים, אנחנו רוצים לוודא שאין גורם מארגן לדירה. שימו לב, אין גורם שמארגן אתכם להגיע לדירה. אין מערכת הסכמים שבעצם לוקחת אתכם לדירה. עכשיו, מה היופי בהסכם שיתוף שלנו? ומה אנחנו עומדים על זה? אנחנו אומרים, אתם תחליטו אם הולכים לבנייה. אחרי שתהיה הפשרה בעזרת השם, ותקבלו מגרש תמורה מעולה, ואתם תהיו מבסוטים עד השמיים, אתם תחליטו מה אתם עושים. זאת אומרת שאין מערכת חוזית שלקחה אתכם מנקודה של קרקע עד לדירה. היא לא קורית. כי אתם יכולים מחר מחרתיים להחליט שאתם לא רוצים ללכת לדבר הזה. זה עסקת קרקע. עסקת קרקע, אנחנו מפרידים. וכשאנחנו עושים את ההפרדה הזאת, זאת הגנה מאוד חזקה. עכשיו שימו לב, הדבר הזה מלמד על ביטחון של מי שעושה את הדבר הזה. כי מי שרוצה רק, אך ורק בטובתו ולא בטובתכם, יסנדל אתכם עד לבנייה נקודה, וגם יסביר איך בונים ומה עושים, ואיך בוחרים, ואני מניח שמי מכם שראה פה הסכמים מבין בדיוק על מה אני מדבר, ולאיזה פרטים הזויים יורדים, כדי להבטיח קודם כל את השכר טרחה של הנציגות התכנונית. אז אם אנחנו צריכים לסכם, אנחנו רוצים שזה לא תחתמו מיד על הסכם שיתוף, ושלא יהיה חובה לבנות, זאת אומרת לא חייב לבנות בתוך ההסכם, שאין מערכת חוזים שבעצם מכריחה אתכם לבנות. בסדר, אלה הדברים שאנחנו רוצים לשים לב ולוודא שאנחנו בעצם לא יכולים ליפול אחר כך במבחן של רשות המיסים של קבוצת רכישה. אוקיי. תשמע, זה מאוד מעניין, ואנשים לא מבינים באמת את המשמעות הכספית. דיברת על מע"מ מדירה ו, וגם מס רכישה. מס רכישה, תחשוב שיש לך כבר, הרי הרבה אנשים מגיעים לקרקעות כשיש להם כבר דירות. נכון, למה? כי המיסוי הוא הרבה יותר כאילו אטרקטיבי, לעשות 6% על מגרש ו8% על דירה, על דירה, ברור. שמיים וארץ פלוס מע"מ, זה משנה לחלוטין את אבל כל האירוע. תגיד, יש ויכול דברים להיות שאם אבל היו יודעים אנחנו, עוד לא היו נכנסים להשקעה כזאת. איך אני אבל בתור רוכש, נגיד משקיע, יכול בעצם לדעת את הדבר הזה? זאת אומרת, זה כמעט בלתי אפשרי לדעת האם אני עכשיו יוגדר כקבוצת רכישה, נכון? חד משמעית. תראה, אנחנו חיים במציאות כזאת, כולנו שואלים את עצמנו כל היום מתי איראן תתקוף אותנו.
אנשים מסדרים את החיים שלהם כל היום לפי מה יקרה אם, אז אנחנו כבר רגילים, אנחנו ישראלים, אנחנו רגילים למה יקרה אם. אבל בשורה התחתונה, אם עובדים נכון, בסוף כל השקעה יש לה סיכונים. אבל כשאתה מוריד מעצמך כל פעם סיכון אחר סיכון אחר סיכון, אתה מגביר את הוודאות. להגיד שיש ודאות של 100%, אין ודאות של 100%. אבל אנחנו עושים הכל להגביר את הוודאות, כמו כל מה שאתה עושה כמתכנן, אתה נותן יותר מטרים, דוגמה, הכרית ביטחון. אנחנו בסוף רוצים להגביר את הוודאות של המשקיעים. זה מה שאנחנו יודעים לעשות. להגיד לך באבסולוטי שלא יהיה, קשה, אבל באחוזים הרבה יותר גבוהים, בוא נגיד, נשאר לא רוצה להשוות לאף אחד, וכולם כבודם במקומם מונח, ואתה יודע, אנחנו מכבדים את כולם, אוהבים את כולם, אבל בסוף אנחנו עושים כל מה שאפשר כדי להבטיח את הוודאות. זה מה שאפשר להגיד. אוקיי. אה, נראה לי נגענו ברוב הסעיפים. אם יש עוד שאלות, נעבור על השאלות. אה, יש עוד שאלות בצ'אט? בוא נראה. אוקיי, אז אם יש לכם שאלות, זה הזמן. אפשר. אלון שואל מה גודל ממוצע של מגרש, אולי שווה רגע להבין, אלון, אם אתה מדבר כן, על גודל ממוצע של זכות, ואז צריך להבין על מה מדובר, או על מגרש תמורה, או צריך לחדד את השאלה. אז כנראה שמה שהוא מתכוון זה על מגרש תמורה, כמה מטרים צריך בשביל מגרש תמורה, תגיד לנו אם אנחנו, אלון, תגיד לנו אם זה מה שהתכוונת? מגרש תמורה, אוקיי. מגרש תמורה, אז אני חושב שנשאיר את הבמה לזיו לענות על מגרשי תמורה. זיו, כמה דונמים אנחנו צריכים בשביל מגרש תמורה? זה, זה מאוד משתנה בין תוכנית לתוכנית, כן, ובין משהו שקצת קשה להגיד אותו מראש, בסדר? כי לפעמים שמים לך גם כמה בניינים על מגרש אחד, כן? עכשיו, היום כשבונים גבוה, מגרש הוא בערך נניח 2 דונם, מגרש לבניין, סדר גודל כאילו בנטו. אז הייתי אומר שהמינימום מינימום ההגיוני בעיניי זה העניין שבערך נגיד 4-5 דונם, זה בעצם משהו שיכול להיות שיספיק למגרש תמורה. אבל שוב, זה לא משהו שהוא מדויק, כי אי אפשר לדעת בעצם איזה מגרשים יהיו בתוכנית. יכול להיות מגרשים גדולים, מגרשים קטנים, תלוי בסוג הבנייה, אם זה בנייה מאוד מאוד גבוהה, או בנייה, אתה יודע, רוויה, מרקמית שנקרא, כן, אז זה קשה לדעת, אבל זה הסדר גודל. כן, אולי כדאי גם להגיד, אני לא יודע כמה, אם ציינתם שבעצם אנחנו היום מארגנים הסכם שיתוף בקדמת ביאליק, וכן, אנחנו גם מזמינים בעלי קרקע שנמצאים במתחם, שיש להם בעצם קרקעות גם לפנות אלינו ולהתחבר אלינו להסכם אז שיתוף. בדיוק מישהי שאלה, היא אמרה מה קרה, היא כנראה פספסה את ההתחלה, מה קרה שאנשים התחילו לפנות אליי, התחילו לפנות אלינו. אז מה שקרה שבאמת התוכנית קצת התקדמה, ו... ויש כבר... מה שקרה זה שלא שהתוכנית התקדמה, כי עדיין התוכנית לא התקדמה, חשוב רגע להגיד, היא עדיין באותו סטטוס, אבל החברה הממשלתית דירה להשכיר הכריזה שהיא בעצם הולכת לקדם שם תוכנית, והיא הולכת לתכנן את השטח. ולכן השטח קצת התחיל להתעורר, כי יש איזשהו צפי שהדברים אולי יתחילו לזוז יותר מהר. אה, וזה בעצם מה שקרה, ואולי בגלל זה באמת אנשים מתחילים לפנות, וזה גם בעינינו זמן טוב להתחיל להתארגן ולהיכנס להסכמי שיתוף, בדיוק בשלבים האלה. כן. אה, אתם רוצים לפתוח לאנשים לשאלות? מי שרוצה לדבר יכול באמת רגע לפתוח מיקרופון, אני רואה שאלעד הרים יד וניב הרים יד, ואפשר לשאול ואנחנו כאן נענה בשמחה. זה אפשר רגע? אני רוצה לחזור, שומעים אותי? כן. כן. אז אני אשמח רגע לחזור על מה שזיו שאל, כאילו איך באמת מזהים אם זה קבוצת רכישה או לא בהסכם. אז בגדול אתה לא יכול, תראה, זה שלא יעשו משהו ממה שאמרתי, לא הופך אותך לקבוצת רכישה, בסדר? אני אומר, בסוף אנחנו עושים כל מה שאנחנו יכולים, כדי להיזהר מהאופציה שתוגדר כקבוצת רכישה, בסדר? היה לא מזמן פסקי דין, שהיו הרבה מוקשים כביכול, ובסוף לא הוגדרו כקבוצת רכישה, צריך להבין. אנחנו עושים כל מה שאנחנו יכולים כדי להגן עליכם. בין היתר, אולי העניין המשמעותי ביותר הוא
שלא מדברים על בנייה בהסכם שיתוף בשלב שהקרקע עדיין חקלאית, או לא משנה, או שהיא לא מופשרת לבנייה, לא ניתן עדיין לבנות עליה. בסדר? זה הדבר המהותי שאתה צריך לשים לב, מה נשמע כהדיוט, לפני שאתה מעביר אפילו לאיש מקצוע, אם זה בכלל מעניין אותו. אבל רגע, אבל יש הסכמים שכבר בהתחלה רשום כאילו שיש הסכם שיתוף אחוז מסוים, ואז שמדבר על איזשהו בנייה. הסכם ניהול, איזשהו הסכם ניהול בהמשך שגם באחוז מסוים. שוב, אני אומר בסוף, אה, הנקודה היא, סליחה שאני נכנס לך משהו קטן, הנקודה היא, האם כבר מדובר על זה שכבר, אתה אוטומטית בונה. זאת אומרת, הוא לא נותן לך אופציה אחרת. אתה בונה, ואיך אתה בונה, ואתה תבנה בקומבינציה, ואתה תבנה בזה, ואתה תבחר, והמסלולים שלך הם א', ב', ג', ד'. הדבר הזה, יש פה סיכון שתוגדר כקבוצת רכישה, כי בעצם יכולים לראות את זה כאילו ארגנו אותך לפגוש דירה מיד. זאת אומרת, יש דירה בקצה. אתה מבין? הבנתי, כן, כן, תודה, ענית לי. תודה. אוקיי, אהלן, אפשר לשאול שאלה? כן. קוראים לי לירון. אני הרסתי באיחור, יכול להיות שפספסתי. לירון, מותר לך לשאול הכל, תרגיש חופשי, נחזור. הסתפרת, נכון? אמרו לי, יש זום, אנחנו לא תחדש. יכולים. בקבוצה שאלתי לגבי קריית אתא, ואז אמרתם לי שיש מצב ששווה לקנות שם קרקע ולא להיכנס להסכם שיתוף. רוצה לדעת מה הסיטואציה הזאת. אז קריית אתא זה, הסטטוס התכנוני שם עדיין אין איזשהו כניסה למפורטת. הזמן הפשרה שם משוער, הוא רחוק, זה לא משהו שבשנים הקרובות, זה מסתמך על תמ"א 75, וצריך לשים לב שאם היום אתה נכנס להסכם שיתוף, יש יתרונות וחסרונות בתוכנית כזאת ארוכה. אתה לא יודע מה יקרה עם אותה חברה, אתה צריך לדעת מה הם מביאים, וגם מה שחשוב כרגע, שזה מה שמעניין, כרגע בגלל שהזמן כל כך ארוך, אז זה זמן שעוד פעם, לדעתנו לפחות, זה זמן טוב לקנות קרקעות בזול, ולא לקנות קרקעות שהן עם הסכם שיתוף, אבל שמייקרות את העניין. ובדרך כלל שיש הסכם שיתוף, עוד פעם, זה מוריד את רמת, זה מוריד את רמת נותן את חוסר תחושת ודאות. הביטחון, כן, את חוסר הוודאות, אבל מצד שני, צריך להבין שיש הסכם שיתוף, המחיר יהיה יותר יקר של הקרקע. אז בתקופה כזאת שיש כל כך הרבה זמן רחוק, צריך להבין שאין איזשהו חובה, כמו שדיברנו פה, אנחנו רחוקים מאוד מאיחוד וחלוקה, עוד פעם, זה דעתנו, אבל אם מישהו רוצה להיכנס, זה שלו, זה בטוח שיעשה פשוט את הבדיקות שלו, אבל אין איזושהי חובה, אין לחץ להיכנס, ואם יש חברות שמלחיצות, אז צריך להבין פשוט את הזמנים, זה הכל. אשמח לשאלת המשך, אז כן. באיזה שלב כן כדאי להיכנס, כן הייתם אומרים שכדאי להיכנס להסכם שיתוף? בהתחלה של מפורטת, בכניסה למפורטת זה זמן טוב, אפילו אין מניעה אם זה יהיה קצת אחרי. אם אנחנו מדברים עכשיו נגיד על קדמת ביאליק, אז פה אנחנו מדברים על הכנה של מפורטת. אז יש לנו עוד זמן, יש לנו עוד כמה שנים, אז הכל בסדר. אבל אם אנחנו מדברים, אם דיברת על קריית אתא, אנחנו עדיין לא במפורטת, יש איזו תוכנית אב, תוכנית גדולה מלמעלה, שמתכננים ועליה מסתמכים, אבל הזמנים הם מאוד מאוד ארוכים, וזה בדיוק העניין. אז יש לך עוד כמה שנים כדי להגיע למפורטת, בכניסה למפורטת, אז אפשר לחשוב על הסכם שיתוף, והיתרון בזה גם, שזה מה שאנחנו אומרים, ברגע שאתה נכנס עכשיו להסכם שיתוף, אתה לא יודע אם הוא טוב או לא טוב, כי קנית קרקע בזול, אז אתה יכול לסנדל את עצמך, אבל ברגע שקנית עכשיו קרקע שהיא טובה וזולה, ובסופו של דבר עוד כמה שנים יהיה לך גם את האפשרות לבדוק איזה הסכם שיתוף אתה רוצה להתחבר אליה, אז יהיה לך גם, אולי אתה תמצא הסכם שיתוף הרבה יותר טוב, הבחירה תהיה אצלך. אבל כן צריך להגיד, יניב, שזה לא מתאים לכל אחד, בסדר? לא כולם מתאים להם לחפש הסכמי שיתוף. ברור. זה באמת תלוי באופי של המשקיע וביכולת שלו וברצון שלו להתעסק עם זה. וזה קצת כמו שיש בן אדם שילך לקנות דירה לבד עם עצמו, ויש אחד שילך עם מתווך, ויש אחד שילך עם מלווה משקיעים. ומי שרוצה כן את השקט שלו ולדעת שהוא בידיים טובות ושהוא כבר נכנס מההתחלה,
אז כן, אנחנו ממליצים בהחלט לקנות גם עם הסכם שיתוף, זה לא פה לטוב ולרע, זה באמת תלוי כאילו באופי שלך וברצון שלך להתעסק עם זה בכלל. ראיתי שניב גם הרים יד. כן, אני אשמח לשאול שאלה, איך מתייחסים להסכמי שיתוף שהם, שבעצם אותו גוף מארגן כמה הסכמי שיתוף בגושים שונים או בחלקות שונות באותו הגוש? ודבר נוסף, איך מתייחסים להסכם שיתוף שבעלי הקרקע שמאוגדים בו הם בסוף בתתי מתחמים שונים? רגע, אז טוב, תענה. תשמע, תתי מתחמים, זה אומר שהם לא באותו איחוד וחלוקה. זה מה שאתה מתכוון, נכון? שאם יש פה איחוד וחלוקה, ויש מתחם אחד לאיחוד וחלוקה ועוד מתחם לאיחוד וחלוקה, וההסכם בעצם פוצל בין שני מתחמים, אז אם הם לא יצליחו לשנות את המתחמים בהתאם לגבולות שלהם, אז הם יצטרכו להתנהל מול שני מתחמים, זה לא יכול להיות אותו הסכם שיתוף, הם לא זאת יוכלו להיות אומרת, באותה מדינה. לא יכולה להיות זליגה פתאום של, נגיד את הדוגמה, 200-300 מטר נשארו בחוץ, מתוך 4 דונם, פתאום השמאי יגיד, טוב, את ה-200 מטר האלה אני אכניס למתחם עם רוב הסכם לא, איך הוא השיתוף. יכול? כי המתחם, בסוף הגבול של המתחם הוא נקבע גיאוגרפית, אז הוא לא יכול להזיז אנשים ממתחם אחד למתחם אחר. אז יצטרכו להתנהל בשני מתחמים שונים, כי זה המשמעות. רגע, והייתה עוד שאלה, ניב? שאלת שתי שאלות, נכון? שאלת גם הוא על... שאל על גושים, אבל בזה אני לא מכיר שיש בעיה בגושים שונים. לא, אנחנו בסוף מדברים על זכויות, על שווי. צריך להבין שנייה, אולי זיו, אתה תרחיב יותר, אנחנו לא מדברים על לוקיישן. בסוף הטבלאות איזון וחלוקה, לא אומרים, אתה ישבת בנ"צ כזה, יכול להיות שהוא מתחשב, אבל בסוף מדברים על שווי. וכשמדברים על שווי, גוזרים מספר ולא מיקום. אולי תרצה רגע להרחיב זה? לא, אני חושב שזה הסבר מצוין, מה שאתה רגע אמרת, תודה אבל רבה. העניין הוא שלפעמים יש מצבים ששווי הקרקע הוא שונה במצב הנכנס, נכון, אוקיי? אז יש מקדמים שונים, דוגמה. עכשיו, כששווי הקרקע הוא שונה מאוד, נגיד יש אזור שהוא לצורך העניין היה מיועד פעם לבנייה, נגיד צמודת קרקע, בסדר? ומעולם לא בנו, זה עדיין נראה שדה, אבל יש כבר ייעוד למגורים, ויש ייעוד של חקלאות, כן? זה ממש שווי שונה. עכשיו, אם יעשו מתחם איחוד וחלוקה אחד, בין שני הדברים האלה, כן? עם שווים שונים, מה בעצם יקרה? המתחם שהיה שווה יותר, הצמודי קרקע, לצורך העניין, ישתו הרבה יותר זכויות מכל שאר המתחם. וזה יוצא מצב שהמתחם, הקרקע החקלאית תקבל הרבה פחות זכויות, כי הקרקע היקרה שתתה לה את הזכויות. וזה מצב ששמאים לא כל כך אוהבים להתעסק איתו ולהתמודד איתו, וגם זה לא כל כך, יש משהו לא הוגן בדבר כזה, שפתאום ישתו זכויות שלמות ממתחם, בגלל שהקרקע שווה יותר. במקרים כאלה, יבוא השמאי ויפריד את זה לשני מתחמי איחוד וחלוקה, הוא יעשה איחוד וחלוקה א' על האזור היקר, איחוד וחלוקה ב' על האזור הזול, וככה זה לא בעצם... לשתות בעצם את כל השווי, לא כדי שתרחיב רגע טיפה, מה המשמעות של לשתות את השווי רגע? המשמעות של לשתות את השווי זה אומר שהרי בסופו של דבר צריך לתת כאן שווי יחסי זהה. בא השמאי ואומר, אוקיי, הקרקע שלך שווה 100 שקל נגיד למטר, בסדר? והקרקע שלך השנייה היא יותר יקרה, היא שווה 400 שקל למטר, בסדר? זאת אומרת, הקרקע שלך במצב הנכנס שווה פי 4 מהקרקע של השכן שלך, בגלל שיש לה ייעוד אחר. עכשיו, מה בעצם זה אומר? זה אומר שגם במצב היוצא, אתה אמור לקבל פי 4 זכויות יותר מהקרקע הזולה. ואז החלוקת זכויות היא לא שווה. ואז נוצרים מצבים אבסורדים בשטח, ולפעמים יש כמה מתחמי איחוד וחלוקה, אבל כן בהסכם שיתוף למשל, אנחנו כן נרצה ככל הניתן להיות כמה שיותר שווי זהה. שהקרקע במצב הנכנס תהיה עם שווי זהה, ולא להתחיל להתעסק עם שווים שונים. אגב, זאת אחת, לשם רציתי לכוון אותך, כי בסוף, שאלתם מתי נכון להיכנס וכולי, תראו, בסוף אתם לא יודעים בדיוק מה הזכויות ומי ירצה ולא ירצה אתכם, אז מי שרוצה את הוודאות והוא משקיע פחות מתוחכם, שווה לו להיכנס בשלב מוקדם יותר כדי לוודא ודאות, שבאמת אנחנו דוגמה מעוניינים לקחת אותו איתנו, שהוא לא יעשה לנו נזק בעתיד, כמו שזיו עכשיו הסביר. בסדר, לשם אני כיוונתי. אני רואה שיש כאן שאלה של יבגניה, זה השם? כן, אני רוצה לדעת מה הדחיפות להסכם שיתוף בקרקע של המייסדים בנס ציונה. תראה, המייסדים נס ציונה, ממה שאני מכיר, כן, אני לא מכיר, לא בדקתי אותה לעומק לפני שדיברנו, אבל אני חושב שהיא כן התחילה כבר להתקדם בוותמ"ל,
שכן היה שם שולחן עגול, אבל זה עוד לא ממש נכנס לדיונים בוועדה, לדיונים בהפקדה. אבל זה בהחלט הזמן הנכון להתחיל להתארגן על זה. זאת אומרת, כן יכול להיות שבחצי שנה, השנה הקרובה, כן יכול להיות פתאום שיתחילו כבר להכין את הטבלאות. אז זה בדיוק הזמן הנכון לעשות את הסקר שוק הזה, את החקר שוק, ולהתחיל לחפש הסכמים מתאימים. יבגניה, את ואם דיברת אתם איתם? לא... כן, כן, התכתבתי בוואטסאפ. ואם אוקיי. אתם לא צריכים למצוא, יש איזה עוד אפשרויות יש? לחפש לבד אנשים, להצטרף להסכמים פחות טובים? אמ, זה, במתחם הזה זה קצת, נכון, קצת יותר מאתגר, אבל זה עדיין אפשרי, וכמו שאמרתי גם אז, אני על זה, ואני בטוח שאנחנו נמצא לכם. יופי, תודה. אחלה. אריה? כן, ערב טוב, אהלן. אהלן. יש לי כמה שאלות, אשמח לחדד רגע כמה דברים שנאמרו. לגבי עמלת ניהול, ענית לי אתה זיו, אבל אני רוצה לחדד האם עמלת ניהול הוגנת היא משווי הקרקע המושבחת, זאת אומרת אחרי אישור תוכנית מפורטת, או משווי דוח אפס, כי זה שני אה, ייחוסים שונים שמשפיעים משמעותית על המחיר, אז מה נחשב עמלה הוגנת? אתה שואל אבל על דרכי חישוב שונות. בסוף, ההוגנות היא מספר. יכול להיות שיהיה פחות אחוזים משווי דירה מוגמרת, יכול להיות שיהיה יותר אחוזים משווי טבלאות איזון וחלוקה מהשמאי. צריך לבדוק את הנושא ולהבין בסוף האם המספר, מה הוא מייצג. אפשר להתחכם פה, אתה מבין? כן, רק כדי לקבל, אני מנסה להבין רגע לגבי אומדן, כי אמרתם שיש עמלות מוגזמות, אז זיו ענה לי שאומדן לעמלה הוגנת זה בין 2 ל-4%. אז לא, השאלה, אבל השאלה היא איך זה גוזרים. נכון שזה נותן תוצאה שונה, אני מבין מה אתה אומר, בדיוק, אבל אני שואל מה טווח שאני צריך לצפות שהוא יכול, כדי להגיד, פה הגזמת ולעשות עליו משא ומתן, או אם בכלל זה אפשרי, אני לא יודע. כי בסוף אני חלק מהסכם שיתוף, כולל עם עוד הרבה משא אנשים. ומתן להסכם שכבר התחיל לתפוס נפח, אתה לא יכול לעשות, לא תקין גם לעשות, זאת אומרת, מהמם. לא, אני לא מאמין שגורם רציני יתחיל פתאום לשנות את מה שהוא עושה עם אנשים שונים וכולי. זה קורה, לא אומר, זה יכול לקרות. אני חושב שזה פחות קורה. אבל אבל אולי נפתלי, רגע כן צריך להגיד, תראה, יש המון המון שיטות חישוב לאיך בעצם גוזרים את אחוזי הניהול. מה נהוג? אגב, יש גם מקרים שראינו שגבו את זה בכסף, ראינו הסכמים כן, תמיד נשמע. שבאו ואמרו, או 200 מטר, 200 ש"ח למטר נגיד משווי הזכויות העתידיות, או ראינו מקרים שאמרו זה ממש בסכום כספי, 30,000 שקל בהשבחה, אני ראיתי פעם, ראיתי גם 75, כן, דברים כאילו גבוהים. אפשר להתפרע פה, זה תלוי בכמה רוצים. יפה, אז אני אומר, יש המון המון מנגנונים, אבל מה שאולי כדאי כן להבין, באמת זה, אתה כבר אולי אמרת כאילו את העניין הזה, אבל כדאי רגע להבין, כדי שכולם יבינו איך בעצם, איפה יש לך שני שלבים משמעותיים בתהליך. השלב הראשון המשמעותי זה כשהתוכנית הופשרה, כשהתוכנית אושרה. אז כשהתוכנית אושרה, החברה שמנהלת, יש לה בעצם איזשהו אבן דרך במצב הזה שהתוכנית אושרה, ואבן דרך שנייה זה בעצם בהיתרי בנייה ובנייה בפועל, אוקיי? ואז במנעד הזה חברות יכולות לקבוע כל מיני דברים, בסוף אתה צריך לנסות לכמת את זה בכסף, כן? זה באמת הנקודה שקשה מאוד לדעת כמה זה, כן? אז אה, יש הסכמים שהם קובעים שבעצם אחוזי הניהול יהיו משווי הדירה המוגמרת ומחלקים את זה לפעימות, בסדר? ויש מקרים שבעצם אומרים לא, אנחנו רוצים גם בהשבחה וגם בהיתר בנייה. אז אין פה איזשהו כלל אחיד בהסכמי שיתוף, אנחנו יכולים לדבר על ההסכם שיתוף שלנו, שאיך אנחנו בעצם קבענו ועשינו את זה, כאילו בצורה הזאת, זה בוא, בשמחה. וטיפ נוסף וחשוב, תשווה לאותה סביבה, לאותו מקום שאתה מתעסק בו, אתה תקבל את התמונה המלאה, ואז יהיה לך הכי נוח להשוות. אז קשה אני לתת אשמח, איזה זיו, מספר. שתרחיב רגע על אצלכם, כי זה, שאני אקבל לפחות איזשהו מושג, כי זה כרגע באוויר. אצלנו בהסכם בעצם זה בשתי פעימות,
גם בעצם באישור תוכנית וגם בעצם בשלב ההיתר בנייה, אבל מה שבעצם אנחנו עשינו כאן ייחודי, זה שלהבדיל ממקומות אחרים שראינו שהם בעצם אמרו שיקבעו איזשהו שמאי חיצוני שיגיד מה השווי, אנחנו כאן מסתמכים בעצם על השווי בטבלאות איחוד וחלוקה. שווי הקרקע המושבחת כאילו? כן, אבל השווי בטבלאות איחוד וחלוקה, שהשמאי של התוכנית הוא בעצם של קובע את התוכנית, השווי לא הזה. מישהו מטעם. כן. אבל אם זה רלוונטי אליך, אז בוא דבר איתנו, כאילו, ובשמחה, נפתח לך. לא, ברור שאני אדבר איתכם, סתם אני בהקשר של מה שאמרתם, אני רוצה לקבל איזשהו אומדן כמותי כדי שאני אבין, כי זה היה קצת באוויר, דיברתם עמלות גבוהות, זה קצת כללי מדי, זה לא היה ברור. יש לי עוד שאלה לגבי, אמרתם שאפשר, יש כאלה שמתאים להם, יש כאלה שלא מתאים להם לחפש הסכמי שיתוף, איך בכלל האדם הפשוט שלא מתעסק ביום יום שלו מהתחום הזה, איך אמורים בכלל להגיע להסכמי שיתוף? כאילו, אם אני שומע נגיד עליכם שמשווקים קדמת ביאליק ועוד יזם שמשווק קדמת ביאליק, אז במקרה שמעתי ואני יכול לשאול על הסכם שיתוף ולראות אם אפשר להיכנס, אבל למה שהוא ירצה בכלל להכניס אותי דרכו אם לא קניתי דרכו? נכון. מה יכול... זה באמת, תראה, זה באמת מאוד מורכב, ויש כל מיני אינטרסים לכאן ולכאן, בסדר? אם לא קנית דרכו, והוא רוצה להגדיל את ההסכם שיתוף שלו, יכול להיות שהוא כן ירצה להכניס אותך. ב', הוא גם מקבל בעצם את העמלת ניהול, וגם בעצם את העמלות של עמלות ניהול ועמלות כאילו בעצם בהיתר הבנייה, ובעצם להיות חלק מקבוצה. ויש באמת הסכמים שלא בטוח שיכניסו אותך אם הקרקע שלך לא מתאימה להם. זאת אומרת, זה באמת משהו שאתה צריך כאילו קצת לחקור ולעבוד בו ולחפש ולהכיר הסכמים, זה לא פשוט בכלל. כאילו, הנה, אנחנו לא, מגיעים אלינו אני אנשים חושב שקנו בלי הסכמים. שהתשובה לך היא שאם אתה לא מתעסק בזה יותר מדי, אז או שאתה קונה עם הסכם שיתוף, או שיש מישהו שמתעסק בזה עבורך. זו התשובה הקצרה. כן. בסדר? משהו כמו לדוגמה יניב שיחפש לך ויעשה לך וישדך לך, או שאתה קונה, זאת אומרת, עם מישהו שכבר מראש, אתה יודע שאתה הולך איתו. אני חושב שאלה האפשרויות למי כן, שלא כן, אבל זה באמת מתכוון להתעסק תלוי בזה. משקיע, וגם כמה שהוא גם מבין את התהליך. יש באמת, זה סוג של משקיע, זה צריך גם לדעת את הרמת סיכון. מי שיודע להיכנס לזה מההתחלה ומבין את הרמת סיכון, מה זה הסכם שיתוף, מה שדיברנו עכשיו, הוא יודע שהוא קונה בזול, ועם הזמן הוא יצטרף, הוא ימצא, הוא יתחבר, אז אם הוא מודע לזה זה בסדר. אבל העניין זה לדעת, להבין את הרמת סיכון, וזה תלוי משקיע. כל אחד יעשה משהו לפי הפרופיט שלו. אם אתה לא יודע, אבל זה נכון, יניב, שאם אתה לא מכיר ולא יודע וזה לא כן, התחום שלך, אז אל תקנה בלי הסכם שיתוף. למה שתיכנס אין למקום כזה? ספק, אין ספק, נכון, נכון. כי אז פשוט. אתה ביצה אנשים ותרנגולת. בבעיה, ואתה רואה כשאנשים באים אליך שיש להם את הבעיה הזאת. נכון, כן, זה מסכים. ביצה ותרנגולת. ושאלה אחרונה לעורך דין מזוז, אם אתה יכול לתת כמה נקודות, בבקשה, למה הופך הסכם שיתוף להסכם טוב, כי אמרת איזה מוקשים יכולים להיות, אבל לא נגענו במה בעצם הופך הסכם שיתוף, קרה לך, ומה צריך כן ארי, לעשות. קרה לך שפגשת בן אדם, אתן לך תשובה שאני ממליץ לספק אותך. ישבת איתו רבע שעה, ואמרת, הלכת, אמרת, איזה בן אדם טוב פגשתי, קרה לך ככה, המקרה הזה? בטח. אתה אומר, וואו, איזה בן אדם. תקרא את ההסכם ותרגיש שהוא נותן לך את התחושה הזאת. הוא לא יחבק אותך, הוא לא ילטף אותך, הוא לא יחמיא לך, אבל אתה תרגיש שהוא בסדר, שהוא פייר, שהוא הגיוני. לפני שגורם מקצועי בדק אותו, אתה תרגיש. בסדר? כמובן ששים לב לדברים שדיברתי עליהם, מוקשים וכולי, אבל בסוף אתה מבין, אתה קורא הסכם ואתה מבין. ואמרתי בהתחלה, ההסכם נראה כמו, הרבה פעמים כמו היזם שעומד מאחוריו, אני מתכוון לזה לגמרי, זה לא איזה סיפור כזה, זה ממש ככה. תבדוק אותי, אם תשקיע בלקרוא, זה גם צריך להשקיע, שוב, זה הרבה זמן, אבל לבוא ולשבת ולקרוא, ואתה תרגיש את התחושה שוואלה, ההסכם הזה הוא פייר, הוא הוגן. אז זה אחד הדברים שקשה לתת משהו ספציפי לשים עליו את האצבע, אבל אני חושב שזאת התחושה שאתה צריך רגע, אז לקבל. תראו, זה אנחנו נכון כן בכללי נשמח עוד לגבי לענות העסקים. לשאלות של אנשים, אבל אני כן רוצה לפני שאנשים ככה ייעלמו למקום. ארי, אתה מוזמן לדבר איתי אישית אם תרצה להרחיב אחר כך. כן, אני רק רוצה כן להגיד לכם, שמנו פה בקישור בצ'אט, גם קישור לקהילות שלנו, של חמת הנדל"ן. יש לנו קהילת משקיעים גדולה מאוד למי שלא מכיר.
היא פתוחה גם להתייעצויות בשוטף, אפשר לשאול שם שאלות גם תכנוניות, גם משפטיות, גם שמאיות, ויש מלא מלא בעלי מקצוע שעונים. כן נגיד שאנחנו מגבשים הסכם שיתוף בקריית ביאליק, ומי שבעצם יש לו שם קרקע ורוצה לדבר איתנו על התנאים הספציפיים בהסכם ולהצטרף, אז אנחנו מאוד נשמח לדבר איתו. יש כאן את הטלפון של יניב גם בצ'אט. וכן, אנחנו רוצים לספר לכם ככה בהתרגשות שאנחנו נעשה כנס פיזי חודש הבא. נפרסם תאריך, אפשר כבר להגיד מה התאריך, יניב? זה כבר קבענו את זה, נכון? זה יום שישי ב-27 לחודש. אז אנחנו הולכים לעשות כנס פיזי של חממת הנדל"ן, של לפגוש אתכם פנים אל פנים, וככה תרשמו ביומן ונשמח מאוד ככה גם להכיר אתכם, או להיפגש אתכם שוב, מי שאנחנו כבר מכירים. ואנחנו נפרסם את הפרטים האלה גם כן בקהילות שלנו. אז זה ככה, לפני שכולם נעלמים, רק רציתי ככה להגיד ולהזכיר, ומבחינתי אפשר לתת עוד 10 דקות של שאלות, אם יש פה עוד שאלות ככה שאנשים רוצים לשאול, אז בכיף. יש לי שאלה, איך אתם מתייחסים לאנשים שיש להם חלקות רבות בשטח, לדוגמה קדמת ביאליק, כמה גושים אפילו, או כמה חלקות בגושים, לעומת אחד שקנה אחוזים מסוימים מחלקה. איך זה הולך בשיתופיות כזאת? אתה רוצה שאני אענה, זיו? כן, תענה, אבל כאילו היחסיות נשמרת. אני אגיד לך מה, מי השואלת? סליחה, לא הכרתי. עירית. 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 בסוף, תראה, קודם כל צריך להבין ברמה, כמו שאמרנו, הזמנו קודם, במה בדיוק את מחזיקה וכולי, ושזה מתאים להסכם, אם את מדברת על הרבה שטח, צריך להבין את המיקום שלו, שהוא בתוך התוכנית וכולי, זה ברמה התכנונית. אם את מדברת על הרמה הכלכלית, בסוף יש לזה משקל, אבל זה עניין לשיח פרטני. זאת אומרת, זה לא משהו שאני יכול לתת לך פה עכשיו איזושהי תשובה שתספק אותך ואת תלכי לישון תדעי מבינה את הנקודה? כאילו, קשה לענות על זה ברמה הפשטנית. כן, רק בגדול אני שואלת, האם אדם כזה בכלל צריך להיכנס למשהו שיתופי, או לקחת, בין אם זה חברת עורכי דין כמוכם, או זה, לבד, כי מדובר על... יכול להיות, אני סליחה שרצית להשלים, נכנסתי לך בדברים? לא, אז בסדר. יכול להיות, אני לא יודע מה הגודל, ולא המקום עכשיו גם לא להתחיל להרחיב, אבל אני לא יודע כמה הכוח שלך לצורך העניין לבד. אם את אומרת, שמע, אני מחזיקה, לא יודע, 5 דונם, יכול להיות שהכוח שלך באמת לבד, את לא צריכה אף אחד. בסדר? זה פר תוכנית, פר גודל, ורק עד אפשר לתת איזשהו ניתוח שהוא באמת ייתן לך תשובה אמיתית. איזה חברת עורכי דין אתם? כי אתה שייך לחברת אני פשוט הכניסו אותי איכשהו, כי הגיעו אליי. אוקיי, בתור מי למה פונים אליה כל הזמן, אז זאת אחת השאלות שלי שהייתה. ולכן הבנתי. אין ספק שצריך בסוף עורכי דין שיטפלו בזה, אז איזה חברת עורכי דין אתם שייכים? אני משרד עורך דין נדיר מזוז ושות', בסדר? זה המשרד. החברה התכנונית פה בסוף זה יניב... טוב, אתה רוצה רגע לדבר, לתת כמה מילים רגע על מה, או שאנחנו... אני אפנה להם, אז בפרטי כבר ראיתי שבפרטני אני אפנה להם, ראיתי את השמות. כן, אז אני חושב שהרבה יותר מתאים, הרבה יותר שייך. 100%. אז זהו, נראה לי אם אין שאלות עוד. יש לי עוד שאלה אם אפשר. גם אני אשמח. דיברתם קודם על שווים שונים של קרקעות, אז אם במידה וקונים קרקע, אבל לא מספיק קרקע בשביל עסקת קומבינציה, כלומר קרקע יחידה אחת שתבשיל אחר כך לדירה אחת, אז איך עובד התשלום על הבנייה אחר כך? כלומר, הרי הקרקע משביחה את עצמה, ואז אמורות להיות איזושהי התקזזויות, כמו שדיברתם, מול הקבלן על העלות בנייה, אז זאת אומרת, אני לא אמור לשלם את כל עלות הבנייה? יש סיטואציה כזאת, או שאני צריך לשלם את כל עלות הבנייה? השאלה לי באופן אישי הייתה ארוכה מדי, ונראה לי שכללה כמה שאלות. לא, נראה לי זיו הבין את השאלה. אתה שואל בעצם על מצב של קומבינציה, איך אתה יכול לקבל דירה בלי לשלם את עלות הבנייה?
לא, לא, תן לו דווקא לא לטייב, רגע, קומבינציה. אריה, תנסה לטייב את השאלה, יותר לגעת בנקודות שאתה רוצה רגע, ביותר סליחה, טוב. אני אנסה רגע שוב לנסח אותה. אני אומר, הרי הקרקע במהלך השנים גדלות הזכויות. היא שווה יותר מהשווי שקונים אותה, נגיד היום. אוקיי. אז מגיעים לשלב שמקבלים היתר, הקרקע כבר שווה, נגיד סתם כדי שיהיה נוח, מיליון. בסדר, קנינו אותה ב-300 נגיד היום, ושווה בזמן ההיתר כבר מיליון. אז בעלות בנייה שאני צריך לשלם נגיד זה עוד 1.5 מיליון. אז השאלה אם אני צריך לשלם רק את ההפרש בין 1.5 מיליון לשווי הקרקע למיליון, לקבלן, או שאני צריך לשלם את כל 1.5 מיליון. אתה צריך לשלם את עלויות הבנייה של במלואן. הקבלן בהתאם להסכם שעשית איתו, אין שום קשר כמה עלתה לך הקרקע, כמה היא הושבחה. היא הושבחה, אין בעיה, אז דירה שתהיה שווה יותר. עלות בנייה היא עלות בנייה no matter what. אתה מבין? אז זה עשיתי מיקס כנראה, כי אני שמעתי שהבנק מתחשב אני צריך לקחת פחות משכנתה. במימון, בשווי אולי, אתה יכול לקחת, להוסיף, זאת אומרת, הבנק יגיד לך, אני אתן לך רגע דוגמה, בסדר? על קרקע ברמי, עזוב, לא באיזה, מופשרת, מוכנה לבנייה. קנית אותה במיליון, עשית היתר, והיום הבית לקבלן חושב הוא שווה 3.5. אתה יכול לקחת בלי הון עצמי מימון גבוה יותר, אולי זה מה שהסבירו לך? כי כן, כאילו יראו כאילו שמת יותר הון עצמי, כי השווי עלה. כן, אבל עדיין צריך לקחת את כל עלות הבנייה העלות היא אותה כמיליון. עלות, כן. תקשיב, עלות בנייה פה, לא משנה אם תגיד בתל אביב, בחיפה או בחדרה, היא אותה עלות, לא משנה איזה קרקע אתה בונה. העלות היא Mhm. אותה עלות, לכן העלות של בנייה תהיה עלות בנייה נקודה. מה שנראה לי שאמרו לך, שהיכולת מימון, אם יעלה לך השווי, כאילו תצטרך, כאילו יראו כאילו שמת יותר הון עצמי, וזה נכון, כי באמת יראו כאילו רכיב קרקע שווה יותר. אז מה זה, איך ויש זה עוד מיטיב דבר איתי רק שיכול להיות, בתנאים? כאילו שאולי זה הכוונה. אם נניח קנית קרקע, כן. שבזמנו קנית לצורך העניין 200 מטר, בוא נעשה את זה רגע קל, כן? ובזמנו כשקנית 200 מטר חשבת שזה מספיק לזכות לדירה אחת. ככל שהזמן עבר, פתאום הצפיפות עלתה, ופתאום עכשיו אתה צריך רק 100 מטר בשביל זכות לדירה, כן? אבל יש לך 200, אוקיי? אתה לא רוצה שתי דירות, אתה רוצה רק דירה אחת. אז אתה תוכל באיזשהו אופן או למכור ליזם את הזכויות העודפות שאתה לא רוצה, או לעשות הסכם קומבינציה, אם בעצם תהיה עסקת קומבינציה, וככה בעצם לשלם פחות על הבנייה, בקיזוז הזכויות העודפות שאתה לא צריך אותן לדירה שלך. כן, עבור העודפות זה ברור, כן. זה כי אתה מתקזז אחד מול השני. אבל בסוף העלות היא עלות, אז המימון זה מה יצא לך יותר כסף. שהסבירו לי ובלבל אותי. כמו שנגעת בזה, אדיר. תענו, אז תודה. שמחה רבה. לי יש שאלה אם אפשר. אמ, רק מי זה? אופיר, אהלן. תוכלו להסביר בבקשה מה ההבדל בין עסקת בנייה לבין עסקת קומבינציה? כי הרי תמיד בקבוצה לאנשים יהיו נגיד במקום 100 מטר של איזה יחידת קרקע, אחד יהיה 120 מטר, אחד 140 מטר, ותמיד באיזשהו אופן זה איזושהי קומבינציה. כן, שאני בא עם החלקה שלי פלוס ה-30, 40, 100 זה לא מטר. המונח קומבינציה על חלוקה בין הגדלים. קומבינציה היא צורה של בנייה. זאת אומרת, היא הסכם, בסוף ברמה, אתה נותן לקבלן חלק, בדרך כלל זה עסקת תמורות, יהיה יותר קל להבין את זה ככה. אתה נותן לו, אתה אומר, תשמע, לי יש קרקע, אתה תבנה, אתה תיקח X דירות בסוף, לפי קומבינציה מסוימת מהשווי של הקרקע, אוקיי? זה קומבינציה. פשוט סוג ההתקשרות עם הקבלן. לפעמים, במקום לשלם לו בכסף, הוא יכול לבנות, לא יודע, עוד דירות, אז הוא ייקח חלק מהדירות. עכשיו זה, בואו אני אשאל אתכם שאלה. כן, נגיד, סתם לדוגמה, נגיד 200 מטר זה היה זכות לדירה, לי יש 200 מטר וצריך 100 מטר. על פניו יש לי שתי זכויות לדירה. נכון. נגיד ה-100 מטר האלה, כל 100 מטר שווה מיליון. אם אני אמכור לקבלן, האם יחול עליי מס רכישה של 25%, או שאני פשוט מביא לו את זה, ואז בעצם הוא, תמורה לזה, בונה לי את הדירה ומפחית לי מעלויות הבנייה. הוא אוקיי? מדבר קודם על כל, מס אתה שבח, שואל לא מס לא על רכישה. מס רכישה, על מס שבח. מס שבח, סליחה, כן. כן. אז עוד איך, פעם, אז אתה שואל שאלה, אני אגיד לך, תתקשר אליי מחר, אני אסביר לך, זה פרטני וזה קצת מורכב, אני לא רוצה פה לטרלל פה קצת את כולם, זה משהו שאם הוא מעניין אותך ברמה האישית, אני אסביר לך עליו בשמחה, אבל אני חושב שהוא פחות שייך לאיך עובדת עסקת קומבינציה ומה המיסוי בתוכה, זה נושא שאפשר לדבר עליו שעות, אבל הוא נושא גדול. הבנתי, אוקיי.
נדבר. תרגיש חופשי, ממש, כאילו, בכיף, פשוט נראה לי, להיכנס לזה עכשיו זה עוד... אין בעיה. להיכנס. אדיר, אני אשמח לשאלה רגע. שמחה? מי זה? זה אלעד. אוקיי. אה, ב- במידה ונמצאים בהסכם שיתוף ורוצים למכור את הקרקע אה, לפני הפשרה, אז מי שקונה את הקרקע אמור להיכנס בנעליי. נכון. אז אני שמעתי שכן, אבל יש אפשרות כאילו לבטל את זה איכשהו, כאילו. אם חתמת לפני על הסכם, אם אתה חתום על הסכם שיתוף, חלק מהחובות שלך הם להביא בפניו את הסכם השיתוף ואת החובות שלך, בעצם חייב להיכנס בנעליך, בדרך כלל תהיה לזה גם עלות של שכר טרחת עורך דין שיטפל בהעברה, אבל הוא יהיה חייב לחתום על המסמכים שחתמת וזה יהיה תנאי. אבל זה משהו שאפשר להגן עליו בצורה מסוימת? זאת אומרת, זה לא שאפשר נפוץ מה שעושים את זה? לעשות לו, סליחה? שאפשר כאילו לבטל את זה במידה ומוכרים, אז ההסכם שיתוף אני לא לא מכיר רלוונטי. הרבה, אני לא מכיר הרבה אנשים שכבר הכנס מישהו להסכם שיתוף ופתאום נותנים לצאת, זה גם לא פייר כלפי הקבוצה, כי הם פונים על איזשהו כוח מסוים, כן. אז גם אתה כחבר בקבוצה לא תרצה שפתאום תגיד, שומע, ויתרו לכולם, נשארתי פה לבד. זה חלק כן. ומושך מהאירוע. את כל הכוח מההסכם שיתוף בעצם בצורה הזאת. אז בדיוק, אבל יכולים לקרות מקרים פרטניים וכו'. אני לא הייתי, אל תבנה על זה, זה כנראה לא יקרה. כי אם אתה נכנס, תבין שאתה נכנס והוא מלווה אותך, גם בדרך כלל, תראה מה כמו כתוב בהסכם שאתה מתכוון לחתום עליו, אלעד. כן, אז זה יהיה כתוב שם, כן. אבל כנראה שזה, בלי לקרוא אותו הוא כתוב שם. כן. ואני אומר שבדרך כלל זה גם, שוב, בשלבים המתקדמים יותר, או שההסכם הוא טוב, זה יעלה לך את השווי, זה שווה לך. הוא לא אמור להיות, אם עשית עבודה טובה בבחירה של ההסכם, הוא אמור להיות משהו מנוע, לא משהו שמעכב אותו. הפוך. הבנתי, ובדרך כלל כשעושים שינויים, נגיד, לא יודע, הולכים מתייעצים, אני אבוא להתייעץ איתך נגיד על ההסכם, אז מה, מוסיפים איזשהו נספח להסכם קיים? לא הבנתי את השאלה. יש הסכם שחתומים עליו, לא יודע, מלא אנשים, אוקיי? לא עכשיו אוקיי, יעשו 300 אנשים שינויים. חתומים על הסכם כן, שיתוף. כן, לא יעשו עכשיו שינוי לכל אחד שרוצה, לא, אבל אם רוצים לעשות... זה הסכמי no, go no. זה או go או no go, סליחה. או תלך או אל תלך, אתה לא יכול לגעת. אין נספחים להסכמי שיתוף? אין דבר כזה? לא, לא, לא. יכול להיות שעושים דברים כאלה, זה לא תקין לעשות, לא עושים, אי אפשר לעקוב אחרי זה. אי אפשר. הם הסכמים תקינים ורציניים, לא. זה או לקחת או לא לקחת, ככה זה, ברוב המקרים. לא, אבל אני כן אגיד, אדיר, שאנחנו מכירים מקרים שהסכמים כן הסכימו לעשות שינויים פרטניים עבור אנשים באחוזי ניהול ובאחוזי נכון, גם אני מכיר שזה קיים. הדברים האלה. להתווכח על אחוזי ניהול אפשר, אבל בסוף כן. ברמה, במהות של ההסכם, זה לקחת או לא לקחת. חד משמעית אפשר להזיז. הרציניים מאוד לא עושים גם בזה, למעט מקרים מאוד ספציפיים. ככה אני מכיר, אפשר לעשות, אבל בסוף הייעוץ המשפטי, או לקחת או לא לקחת, זה יש לי תקזז איתו על 0.5% פה ו0.5% שם, זה נושא אחר. הבנתי, ועוד שאלה האחרונה, באיזה מצבים בעצם מגיעים לפירוק שיתוף? זה גם אפשר לעשות על וובינר שלם. בגדול, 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 פירוק שיתוף, זה לא רק פירוק של הסכם שיתוף, בסדר? זה יש מקרים, אבל הפירוק שיתוף הוא שיתוף במקרקעין. זאת אומרת שאתה מחזיק עם מישהו ביחד באותה חלקה, עם 20 אנשים ואין לכם הסכם שיתוף, שם ייוולד הרבה פעמים פירוק שיתוף. אתה מבין? כי נהוג לחשוב שזה על לפרק הסכם שיתוף, אבל פירוק שיתוף יכולים להיות 4 יורשים, סתם, אני אומר לך במקרה הקטן, שירשו והם לא מסתדרים והם הולכים לפירוק שיתוף. והם מוכרים את כל הקרקע למישהו. קל וחומר בקרקע במושה, שאין בה הסכם טוב שמאגד את האנשים והם נתקעו והם כבר לא יודעים מה לעשות ואיך לקדם את האירוע, הוא בדרך כלל ילך לא, אבל נגיד יש הסכם שיתוף של, לא יודע, דונם אחד, אי אפשר לעשות אותו רגע, שוב. אני אומר, המקרה של פירוק שיתוף לרוב יקרה כשאין לך הסכם שיתוף, זה משהו שאתה מבין אותו? כן, כן. עכשיו, אם יש לך הסכם שיתוף, אני יותר כיוונתי כאילו, נגיד סתם, יש איזה הסכם שיתוף של רק דונם אחד לצורך העניין, שאי אפשר לעשות... אלעד, אם אתה יכול להרים את הכל, אני לא שומע אותך. סליחה. עכשיו יותר טוב? יותר. כן. אני אומר, אם יש נגיד הסכם שיתוף של דונם אחד, שאי אפשר באמת לעשות איתו איזשהו משהו, אז מה עושים איתו? פשוט נתקע בלי כלום? בדרך כלל. או שעושים איזשהו פירוק שיתוף, ואז אפשר להצטרף אתה לא תצטרך להגיע לפירוק שיתוף לבית משפט וכו', בדרך כלל יפרקו את זה, כי אף אחד בסוף אין לו אינטרס לתקוע אותך במשהו שלא יעבוד. או שיעשו איזשהו שיתוף פעולה עם מישהו אחר, ויכניסו אותך להסכם שיתוף אחר, זה מה שיזם אחראי היה עושה, או שהוא ישחרר אותך. או שבמגרש התמורה יעשו פירוק שיתוף. ברור, אבל
אני אומר, אני מניח שהוא לא יחזיק אותך, אין אף אחד אינטרס למשוך אותך למשהו שאין לו עתיד ולא יקרה איתו כלום. זה בדרך כלל שחקנים שרוצים לעבוד בשוק ולהיות מתאבד שיעי, להמשיך למשוך גופה כזאת, סליחה על הביטוי הקיצוני. טוב, תודה. אוקיי, אז נראה לי שהגענו לסיום של המפגש הזה. כמו תמיד היה תענוג. תודה רבה לך, אדיר, שהתארחת אצלנו. פתחת לכולנו את העיניים, וגם גם אני למדתי דברים חדשים. אז כמו שאמרנו לכם, ניפגש גם במפגש הפיזי, ותודה רבה לכם שהגעתם. לא מובן מאליו, שעות כאלה. ערב טוב, חברים, בשורות טובות. תודה רבה, לילה טוב. לילה טוב, ביי ביי. להתראות. לילה טוב.